תראי, אנחנו צריכים לבדוק אם יש שידור או אין שידור. זה מין נוהל כזה שפייסבוק, זה קטע איתנו. וזה בפייסבוק? זה שידור חי בפייסבוק? כן, זה יוצא שידור חי בפייסבוק. אז הנה, את רואה? הוא מראה לנו שיש שידור, ואז, מה אנחנו נראה? יש צופה אחד, יכול להיות שזה אנחנו. בסדר, מספיק לנו, לא צופה אחד. מעולה. אז אנחנו נשדר לעצמנו, קודם כל, כי זה הכי חשוב. את רואה, זה כבר קופץ, כאילו, אנחנו כבר בבר מצווה. ערב טוב לכל הנוכחים, נוכחות, שלום לכל תושבי ארץ, לכל תושבי היקום, לכל תושבי הבורא, שחיים בתוך הבריאה. היום, חברים, ה9/11/2020, השעה היא 17:27, יום שני, או זה מה שלפחות רוצים שאני אדע, מיכל, אפשר לדעת. אז כן, אתם רואים פה את מיכל נאות, כפי שאתם רואים, עם ישראל שלנו נאה, וגם נאות, נעים ונאות, גם בעין, אולי יתחיל לנוע בעין גם, העם הזה יתחיל לנוע, אצלך זה באלף, בסדר, גם יופי צריך, גם יופי פנימי, יופי חיצוני. אנשים, יש גם נאות עם מסכה? אפשר להגיד שיש נאות? פחות. פאוך? פחות. מה זה פאוך? אני לא יודע עברית תעודת פה. פחות. פחות. אז חברים, יש לנו פה את מיכל נאות היום, יש לנו רכבת של אנשים שישבו כאן, אז אנחנו מתחילים עם מיכל, קטע סידורים. אוקיי. אז נושאים בגדול שאנחנו הולכים לדבר עליהם, מיכל? התמודדות. בואי תתקרבי עוד קצת למיקרופון, כי יש לך קול עדין. כן. ככה? כן, זה מעולה. התמודדות במקום ציבורי ללא מסכה בימינו. בימינו אנו. עוד בחייהם. כן, ואיך יוצאים בחיים מזה. הבנתי. איך יוצאים מזה בחיים וללא דוח. זה עכשיו השלב שאני עושה פתיח כזה. אם אתם לא משתפים, לא מה שאני אגיד ולא מה שמיכל תנגיש, לא יעזור. יופי, אז חזרנו ואנחנו עם מיכל. מיכל, בואי, תספרי לנו קצת כזה בקצרה, 2 מילים. אז למה אני פה בשידור? למה? לי חשוב שאנשים יגיעו למצב מאוד מאוד בסיסי בהבנה שלהם, ולא, אפילו לא לדברים שאתה עושה ומסביר, הרבה יותר בסיסי. היכולת לקרוא את החוקים, את התקנות בעצמם, הבנת הנקרא, הרי למדו בבית ספר, עשו בגרות, למה עשו? הבנת הנקרא. לא יודע אם עשו בגרות, אלה שעשו בגרות לא התבגרו, אלה שהתבגרו לא עשו בגרות. אז הבנת הנקרא, הבנת הנקרא בסיסית, גם ללא עורך דין. אפשר. כן. אז ככה, בתור כל אדם פשוט כמוני, שפתאום התחיל לקרוא חוקים, להדפיס אותם על דפים. אשכרה. על דפים, כן, אני אראה לכם איך אני אסתובבת עכשיו. ככה עם תיקייה. זאת התיקייה שיוצאת איתי מהבית, בכל תיק. זה פקל יציאה. פקל יציאה, כן. יפה. זה כאילו שגרת הקורונה שלך. זה שגרה חדשה מזה כחודש. אוקיי. אז מה אני הדפסתי פה? מה הדפסת פה? מה יש בפקל? בואי נראה. ככה. הכי שימושי. צו בריאות העם, מודפס. כן, זהו, המצלמה פה. מודפס, והדפים והשורות הרלוונטיות מונגשות בצבע זוהר. אוקיי. לכל דורשי החוק. אוקיי. זה כאילו הדפים הכי חשובים, הדף הזה. למה יש לי פה את כולם? זה בשביל שאני אקרא את כולם לבד והתעדכן. זה מאוד עוזר לביטחון, שקוראים לבד בשקט בבית. לא צה"ל עוזר לביטחון? לא. ידע. שאלה. ידע. טוב. ואז מה עוד יש לך בתיקייה? הדברים מאוד רלוונטיים. כן. בחפיף, העם... זה לא חפיף כי... העם בכיף פה. רגע. כן.
שכחתי איזה דף בבית, הכל יכול להיות. יש מצב. אוקיי, לא נורא. ההוראות של אגד. לא נורא, יש לנו אותם פה בסדר, יש. ממשרד הבריאות, מי מוחרג בחבישת מסכה. אוקיי, אנחנו כמובן תכף נעבור על המסמכים, חברים. כן, נעבור על כולם, ממשרד המשפטים. כן, גם ממשרד המשפטים. לכל ממשטרת ישראל, הנחיות למשטרת ישראל, כיצד לנהוג באנשים ללא מסכה. כן. כן. כל זה חשוב להדפיס ולקרוא. כשאתם קוראים, אתם פחות מפחדים, או לא מפחדים בכלל. כן. בתקווה. הנה הנחיות של אגד. הנה אגד. מותר לכם לנסוע באגד. גם בדן. אנחנו תכף ניכנס לזה. אוקיי, זה התיקייה. כן, זה רק תכניסי את הדברים בפנים כדי שתרגישי בטוחה. כן. ברגע שכל שואל או כל דורש, למה את בלי מסכה? גם זה סתם בן אדם רחוב ואת שולפת. אני שולפת. מה שאני עושה? אני פשוט שולפת את התיקייה, אני כבר שומעת דממה מהצד השני, וזה עושה רושם, מסתבר. ואז אני שולפת את מחייב שהיא תהיה כתומה? לא, זה חולשה אישית שלי. לא משנה הצבע, כן. ואז אני שולפת את הניירת המתאימה, המודפסת, ומודגש פה מה שצריך. ואת מקבלת קנסות? לא, אני פשוט מושיטה את זה לצד הדורש, ואפילו לא מדברת הרבה. זאת השיטה שלי. זאת השיטה. אז בואי נעבור על המסמכים. הכי יעילה לעכשיו. אז בואו נעבור על המסמכים, חברים. מדובר בסך הכל ב4 מסמכים, אנחנו לא נעייף אתכם 5 גג, אוקיי? 5 מסמכים ליתר דיוק. ואנחנו נתחיל עם המסמך הזה, מה את אומרת? זה אגד, לא, מצב בריאות העם, נתחיל מצב בריאות העם. מצב בריאות העם, אנחנו נתחיל מזה. כן, צו בריאות העם. רגע, בואו נראה שזה זה. לא. לא. זה לא זה. זה גם לא זה. שנייה. זה ערוץ תקשורת חברתי. הנה, לא, הייתי. זה רק דף אחד, נכון? כן. דף אחד מספר 9. אוקיי, אז חברים, יש לנו פה ככה. רגע, אני צריך להזיז אותך, את רואה כי את לא נמצאת בתוך התמונה. עכשיו אנחנו נזיז אותך שתהיי בתוך התמונה. הנה, את רואה שאנחנו במסגרת? איך ככה יוצא? בסדר? עובר? יופי. אז ככה, זה צו בריאות העם, חברים. אנחנו הולכים לפי סעיפים. אז המסמך הוכן עבור משרד הבריאות על ידי הוצאת הלכות בעם. כל הזכויות שמורות. אנחנו נמצאים בסעיף, איזה תרצי ללכת אליו? לא זוכרת את שמו, הוא פשוט... כן. חובת עטיית מסכה? כן, חובת עטיית מסכה. אוקיי, זה 3(ה) חברים, א' קטן. א' קטן, כן, מי א' קטן? אוקיי, אז אם אתם אדם מתחת לגיל 7, פטורים אתם? פטורים. ואם אתם אדם מעל גיל 7, ואתם חווים קושי כלשהו, פסיכולוגי, בריאותי, פיזיולוגי, נפשי, מעטיית מסכה, אז אתם פטורים. אוקיי. ותעשו טובה לעצמכם, תשבו בבית על הספה, תדפיסו את זה ותקראו את זה. ומה את מראה פה בעצם למשטרה שהיא אומרת לך, אוקיי, אין לי... אז ברגע שניגש אליכם, או שוטר, או כל אדם אחר, ושואל, למה גברת, למה את ללא מסכה? כן, למה את מפיצה מחלות, כן. אז אני אומרת שאני פטורה, לא יש לי פטור, כי אין לי פטור, אני פטורה. ויש הבדל גדול. למה את פטורה? איזה סעיף? מכיוון כן, בדיוק הסעיף הזה, 3(ה) אמרנו, כמה קוראים לסעיף הזה? 3(ה). 3(ה). כל אדם... אבל כתוב פה לא ישהה אדם במקום שאינו מקום מגוריו, מבלי שהוא עוטה מסכה. הסעיף הנ"ל לא יחול על כל אדם על כל אלה. על כל אלה. אוקיי. אחד, קטין מתחת לגיל 7, או אדם שמחמת מוגבלות נפשית, שכלית או רפואית, תבחרו מה שמתאים לכם. מתקשה באופן משמעותי. מתקשה באופן משמעותי, או שנמנעת ממנו עקב מוגבלותו האמורה לכסות את הפה ואת האף, כאמור בסעיף קטן. כלומר, אף אחד לא מבקש מכם לא לספר מה קורה לכם, מה כואב לכם, ואיזה פסיכוזה אתם מקבלים במסכה, לא דורש מכם אישור רפואי, ולא דורש מכם כלום חוץ מהצהרה בעל פה מול דורש החוק,
שאתם מתקשים. אבל הם אומרים לך, תראי לי אישור. רפואי. אז את מוציאה, אני מוציאה כן. את הדף הזה ופשוט מנגישה. את זה? את זה, מנגישה, בלי לדבר. אוקיי. בלי לדבר. את לא אומרת אפילו לא, שלוש לא מדברת, אני אומרת רק משפט אחד, אני פתורה, ומיד שולפת את הדבר הזה ומושיטה. בלי להמשיך לדבר. אוקיי. אם תתבקשו להמשך שיחה וישאלו אתכם שאלות, אז תגידו. כן. מה שהחוק לא דורש אישור, ולא אומר למי לפנות, שצריך לפנות למישהו, לא דן בזה, החוק לא דן בזה. כן. צו בריאות העם זה אומנם חוק זמני, אבל לא חוק. מה שבישראל, אבל מיכל, מה שבישראל, הכל זה זמני קבוע. זה בישראל, שתדעי. זה בגדול, אני לא יודע כמה... כל עוד החוק הזה, צו בריאות העם, זה לא חוק, אבל... עכשיו, מה שכן זה נכון, למה כי בתוכנית, אם אתם זוכרים שעשינו עם עורך דין תמיר תוגל, הוא אמר בדיוק את אותם דברים, וזה הוא אמר את זה כמשפטן. עכשיו בואי נעבור על מסמך. כן, אז אני באה ואומרת לכם את זה בתור בן אדם שלא קשור לעולם המשפטי. שחווית את זה. שמעולם לא התעניין בדברים האלה עד שנוכח הנסיבות. כן. אז עכשיו את רוצה לעבור על משרד הבריאות? מה מתאים לך עכשיו? אחרי שהראינו את צו בריאות העם. אז מי שממשיך וחופר, אז אפשר גם להראות עוד נייר. עוד נייר. יש אנשים שמאוד אוהבים ניירות. כן. רשמיים, אז בבקשה, ממשרד הבריאות. זה ממשרד הבריאות בעצם? נכון, שאסור לאדם שחווה קושי איפה כתוב? תדפדף. איך לחבוש מסכה? תדפדף. למטה, איפה זה? תדפדף. יש לבדוק שהמסכה אינה גורמת לקשיי נשימה. אם המסכה גורמת לקושי משמעותי בנשימה, אין להשתמש במסכה. הנה, כן. וזה לא דורש מכם אישור רפואי שיוכיח שאתם נחנקים. זאת אומרת, אם אני בא לשוטר ואני אומר לו, תקשיב. לשוטר צריך להציג צו בריאות העם, כי זה המסמך בעצם אני יכול לבוא ולהגיד לו? שמכריח ומדן בנושא הזה. אני יכול לבוא בעצם ולהגיד לו, תשמע, המסכה גורמת לי לקושי משמעותי בנשימה, וזהו. זהו. לא צריך אישורים. ולהציג לו, עדיף להדפיס את הניירת הזאת ולהסתובב איתה, כי זה מפחיד וזה מלחיץ בן אדם פשוט מהשורה, שכזאת הייתי עד עכשיו, להסתובב וללא מסכה ופשוט מפחיד. אנחנו נפנה עכשיו לעוד מסמך של משרד המשפטים, אוקיי? זה ממשרד המשפטים, נציבות שוויון זכויות לאדם עם מוגבלות. זה מיוני 2020. מה את רוצה שאנחנו נראה פה? אז יש אנשים יש להם תעודת נכות כלשהי. המסמך הזה יותר מתייחס אליהם יותר לאלה שיש להם תעודת נכות. כן, שגם אגב, אתם לא חייבים להציג אותה, כי יש חיסיון רפואי על כל מצב רפואי שיש לכם. שיש. ונותר לנו עוד מסמך נראה לי. רגע, עוד מסמך היה? אגד. נכון. היה באגד. זה משהו מאוד מעניין, חברים. כן, ואני שנוסעת באגד הרבה. כן. וזה די מלחיץ לעלות לאוטובוס ללא מסכה, היה מלחיץ. הרבה אנשים נוסעים באוטובוס עם מסכה כי הם מפחדים, ולזה, מהסיבה הזאת עליתי לשידור. לעזור איך לא לפחד, ומה עושים בתוך האוטובוס. אז ככה. אני נדרש לעטות מסכה בעת הנסיעה. זה נדרש, ואנחנו קוראים הלאה. מחובת הנוסע לעטות מסכה במהלך הנסיעה, כמו במרחב ציבורי. אם זה כמו במרחב ציבורי, אז בואו נראה למה הם מכוונים. אין באחריותו או בסמכותו של הנהג למנוע מנוסע לעלות או לנסוע באוטובוס ללא מסכה. כאשר העלייה היא מהדלת הקדמית, הנהג יכול להעיר לנוסע או לבקש בנימוס שיעטה מסכה, אך לא מעבר לכך. בנימוס, אני מדגישה. ואת זה יצוין שזה מאתר של אגד. כן, מאתר של אגד. טוב, אני לא מוצא פה את הקישור, אבל... נורא קל, נכנסים לאתר של אגד, תמצאו את זה. רגע, לא, אין דבר כזה. נכנסים לאתר של אגד, כן, עמוד הבית,
ואיפה זה נמצא פה? כבר לא זוכרת, הדפסתי את זה. מידע לנוסע? כן, מידע לנוסע כנראה. נשמע לי לגיטימי. מידע לנוסע, לוח זמנים, מטען, בואו נראה. אני לא יודע למה יש לי התחושה שזה אולי על פי המסמך עצמו. אני הדפסתי את 3 הדפים של אגד. רגע, אני אפתח אותם. כן, אבל אני רוצה להראות את זה לצופים. כן, אז תחפש, אני לא זוכרת מאיזה רובריקה זה מתחיל. בואו נראה, עדכון תנועה, מטען, תעריף, מידע על קווי אגד. הנה, זמן קורונה, הנחיות מעודכנים. שם. מידע לנוסע. לנוסע, כן, זה במידע לנוסע. נו, מידע לנוסע, הנה, אנחנו במידע לנוסע. מה כתוב? זמן? זמן קורונה. זמן קורונה, כן. כללים והנחיות מעודכנים. אין פה זמן קורונה. אז יש להם דף חיפוש, כאילו... בוא נראה. לא, אנחנו נעשה F3 ונעשה זמן קורונה. זמן קורונה אגד. לא, אני לא מוצא פה. אז בואו נעשה דבר כזה, בואי נעשה את זה ככה. אגד, זמן קורונה. בואו נראה, אולי יש לנו מזל וזה הביא לנו את ה... זה ממשרד הבריאות. זה ממשרד הבריאות, לא, הנה זה מאגד, זמן קורונה, לפי כללים ונועלים. הנה בבקשה, כן. אוקיי, אז קודם כל אני אשים את הקישור בצד, כי אני אוסיף את זה אחר כך לצופים שיוכלו להוריד את זה, בסדר? בכל זאת, באנו לפנק את העם. כן. וראיתי פה סרטון רגע, לגבי אגד עוד לא סיימנו. אוקיי. אז ככה, תשתדלו לעלות מהדלת האחורית, באמת כמו שהם מבקשים לעלות מהדלת האחורית, ללכת לשבת, לא צמוד לאנשים שלא התחילו לטעון שאתם מדביקים, שאתם צמודים, שאתם לא שומרים מרחק. עכשיו, אם הנהג מתחיל לצרוח שם, למה אתם בלי מסכה? לא לקום ולגשת. אם הוא רוצה, שיעצור את האוטובוס ויגש אליכם וידבר בנימוס. שילמתם על השירות, קניתם את השירות, זכותכם להשתמש בשירות, לא עברתם על שום חוק, או שום צו, או שום הנחיה. אם בא לו לברר, בבקשה שיגש אליכם וידבר בנימוס. וזהו, וגם לא, תציגו את הניירת המודפסת. מה שמך? רגע, זה... לא רואים עדיין. זה לא רואים. אני בינתיים מכין את הסרטון שאנחנו רוצים להראות, אני רק מכין אותו. לגבי דן, גם כבר חפרתי. זה אותם נעלים? לא, באתר של דן זה לא משנה, כי כולם כפופים לצו בריאות העם. גם אגד וגם דן, זה לא משנה. אבל, טוב לדעת הכל ואיך לדבר איתם. פה הם מבקשים צילום של סיטואציה? לא. אז לגבי דן, קצת, הם לא כותבים שהנהג מותר או רשאי להוריד בן אדם בלי לא מסכה. הם פשוט אומרים רגע, פתחתי לך גם. כן, דף של דן יש לנו גם. דף של דן. נכון, חברת אוטובוס דן. הנה, נכון. צודקת. איזה מזל שמיכל פה. טוב, אז גם הם מתייחסים. כן. זה מאתר דן. כן. אוקיי, נוסע יקר. מה הם אומרים בעצם? עם חום לא לעלות בבקשה, בסדר? אוקיי. לא ישתמש בתחבורה ציבורית ללא מסכת פנים ואף כמחויב בהנחיות משרד הבריאות. כן, מחויב בהנחיות משרד הבריאות, פה אתם שולחים את הדף של הנחיות משרד הבריאות, הראיתי את זה קודם. כן, של הנחיות משרד הבריאות, שבעצם אומר... שאם אתם נחנקים ולא מרגישים טוב במסכה, אסור לכם, לא זה. כן, הבנתי, אנחנו נדפדף, לא לדאוג. רוצים הנחיות של משרד הבריאות, בבקשה, זה 3. לא, זה צו בריאות העם. זה צו בריאות העם. בדן הם מתייחסים להנחיות של משרד הבריאות, אז תדפיסו, תראו להם, בבקשה. איפה זה משרד הבריאות? שנייה אחת.
זה משרד הבריאות. לא, זה צו בריאות העם. זה משרד הבריאות. לא, זה צו בריאות העם, מה שאתה אומר. אוקיי. זה משרד הבריאות, אוקיי. עוד אחד. עוד אחד? כן, לא, זה. זה. כן. אז זה בעצם כן. כן, המסכה חוסמת את מעבר... אוקיי. יש לבדוק שהמסכה אינה גורמת לקשיי נשימה. אם המסכה גורמת, תורידו. כמו שכתוב פה, אם המסכה גורמת לקושי משמעותי בנשימה, אין להשתמש במסכה, זאת אומרת, סלח לי, אבל המסכה גורמת לי לקושי משמעותי בנשימה. ואם אתם בן אדם מבוגר או לא כל כך מבוגר, חולים במחלות לב או ריאה, יש לנקוט במשנה זהירות. במשנה זהירות. בבקשה. יפה מאוד. יפה מאוד. אז ככה, רגע, מה עוד רציתי? מה עוד רצית? אגב, אם לא תציגו מול דורש חוק את המשפט הזה שאתם פטורים, זה בעיה. אם יש לכם קשיים עם עטיית מסכה, אז תדעו איך להציג את זה נכון. לא יש לי פטור. אני פטור. אני פטור. פטור, פטורה. כן. לא יש לי פטור. נכון. לכן ערכתי סרטון שלי בביקור בסופר בחיפה. ערכתי סרטון קצר מהביקור הזה בסופר, עם נימה הומוריסטית. נשמע אותו? בטח. יאללה. מה שמך? שמי יאנה. יאנה, שם משפחה. אני אומרת, ברגע שאת מעוניינת להימצא פה ללא מסכה, אנחנו לא עושים לך שירות בקופה, לא נותנים לך שירות, ואנחנו מזמינים פקח שיוודא את התעודה של השוק. יופי, בסדר. מכיוון שיש לי בעיה רפואית. מה ראינו בעצם? רגע, לא סיימנו. סליחה. מה עשית? אוי, מה עשיתי? חשבתי נגמר מה שמך? מחילה, אנחנו עושים את זה עוד פעם בגלל הטמטום שלי. בסוף כל ההסברים. בסוף ההסברים. שאלות בסוף. שאלות בסוף. שמי יאנה. יאנה, שם משפחה. אני אומרת, ברגע שאת מעוניינת להימצא פה ללא מסכה, אנחנו לא עושים לך שירות בקופה, לא נותנים לך שירות, ואנחנו מזמינים פקח שיוודא את התעודה של השוק. יופי, בסדר. מכיוון שיש לי בעיה רפואית, שבעקבות המסכה יש לי בעיות רפואיות. אני מקבלת שיווי משקל נפגע ושכר חורת. מה? יש לך אישור רפואי? לא, החוק לא מחייב שום אישור רפואי וגם לא אומר למי לפנות לקחת אישור. ממש דיברתי עם עורך דין והחוק לא אומר שצריך לקחת אישור רפואי כלשהו. טוב, אז תשתדלי רק לשמור מרחק מהאנשים כמה... אני משתדלת, אנחנו כולנו משפחה פה. בסדר. אנשים שלא משפחה? בסדר. כן, אני משתדלת. מה כתוב הזהות שלך? שלי? כן. 3, 4, 6, 1. והשם שלך בבקשה? מאור רפאלי. עוד פעם? מאור רפאלי. אתה יודע? רגע. כן, בסדר. יופי, תודה. שנה טובה? כן, שנה טובה. מיכל, לא שמעו אותך, עכשיו כן. טוב. אז הלכתי לסופר עם כל המשפחה שלי, עם הילד, לקנות, בלי מסכה, פעם ראשונה. זה אגב, פעם ראשונה שעשיתי את זה, והייסתי, לכן עוד גמגמתי מול השוטרים. היום זה נשמע קצת אחרת. כן. אז הסתובבתי, אז המוכרת ניגשת אליי ומתחילה לאיים עליי שלא ייתנו לי שירות. כן. היום אני יודעת איך, אפשר להגיש תלונה על איום ואי מתן שירות, אסור להם. וגם תביעה של עד 70,000 אבל אני לאט לאט נכנסת לעניינים, וכל יום לומדת קצת על החוקים ואיך להתנהל. אז מה נסגר בסוף? אז הם הזמינו למשטרה, המשכתי לקנות, הזמינו למשטרה, המשטרה הגיעה, החזקתי את המצלמה כבר מוכנה, השוטר הזדהה, הבין פשוט הסברתי לו שיש לי קשיים ושהחוק לא מחייב אותי להציג שום אישור ולא למי לפנות ולא כלום. וזהו. רשמת את תעודת זהות שלי, מי ששואל אני קיבלתי דוח מתישהו אחר כך, אז לא קיבלתי דוח.
החוק כן מחייב להזדהות מול שוטר, ואת זה ידעתי, אז לכן מסרתי את הפרטים. אוקיי. וזה מאוד. נגמר. יפה מאוד. אגב, זה הסרטון הראשון שלי, יהיו עוד סרטונים? יהיו ממש בקרבות. יאללה, מיכל, הזמנתי מצלמת גוף, שיהיה לי נוח לצלם, שהידיים שלי יהיו פנויות. כמו של השוטרים פה שהם שמים, יש לי אפשרות לשים את זה על... המצלמה, מצלמת. על מעיל, על רצועה של תיק, על כל דבר. מגניב. או על חזקה. מגניב. כן, מחכה למצלמה ונמשיך. האם יש לך עוד נושאים שהיית רוצה לדבר עליהם או ש... לא, זה להיום. סיימנו? זה להיום. אז קודם כל מיכל, אני רוצה להודות לך שרצית מרצון טוב בסך הכל לבוא, והרי זה לא, אין לך, זה לא שאת מקצוענית או משהו לא קשור היום יום שלך. לא קשורה. אלא, חברים, זה עם ישראל במיטבו. פעם ראשונה שאני מדפיסה, סליחה שאני קודעת ניירת, קוראת חוקים ולומדת חוקים, עוולה אזרחית. ואת אולי ישנה, אני מבין. כן, ישנה מאוד. אוקיי. כן. אני גם עולה ישן. כן, ולומדת כל הזמן, וזה מה שיש להיום. אז תראו מה זה אכפתיות של עם ישראל, חברים. ואגב, למה, סליחה, שוב אני קוטעת. אי אפשר לקטוע אותי, נורא קטוע מהבית. אנשים פשוט פונים אליי ברחוב ושואלים, ואיך את עושה, ואיך את מעיזה, וכן, ואני עוזרת להרבה אנשים, שולחת להם את ההסברים, את האישורים לניירת, להדפיס, מה להגיד. אז הנה, זה עוד במה לענות על השאלה. אז אנחנו כשירות נעשה את זה גם כן, נגבש את כל המסמכים, אני אגבש לכם את כל המסמכים, נכניס אותם אפילו לתוך האתר אינטרנט, כן. לתוך האתר אינטרנט של האתר רדיואקטיבי, ושתוכלו להוריד אפילו מהאתר עצמו, לא מפייסבוק אלא מהאתר עצמו, יהיה זה. מיכל? כן, כן. כל עוד המסמכים האלה, כל עוד החוקים האלה אקטואליים ופועלים, אז צריך לנצל אותם, לנצל את הסיטואציה, כי אחר כך יהיה הרבה יותר קשה, והחוקים הולכים להשתנות לא לטובתנו, ומי שלא מסוגל להתמודד עם המעט שיש להתמודד היום, לא יצליח בכלל להתמודד עם מה שהולך לבוא עלינו. אז זה מה שחשוב לי. יופי. אז אני קודם כל רוצה להודות לך, מיכל, על הדאגה. היא בסך הכל דאגה ואמרה, גיא, אני רוצה לעלות, להראות איך זה עובד, יהיה לעם ידע, וככה הוא יפחד יותר, ירתע יותר, ואולי אפילו ירגיש יותר חופשי, וללכת עם חזה מתוח. נכון. וילמדו לדעת, ללמוד מה הזכויות, מה אפשר לעשות, כי אנשים אפילו לא מעיזים לחשוב שיש להם איזו זכות, זה מה שמפחיד. לא מעיזים לחשוב שיש להם איזושהי דרכי פעולה. לא מעיזים לחשוב על זה. נכון. זה ממש התחתית של אבל ידע זה כוח, ואני מנסה להגיד את זה כל הזמן, כשנותנים לכם ידע אמיתי, יהיה לכם כוח אמיתי, כשיתנו לכם ידע שקרי, יהיה לכם כוח שקרי ומזויף. אז אנחנו מכאן נבקש מחברנו הטוב, שהוא הבא בתור בשידור הזה, אלא אם כן יש לך עוד משהו להוסיף לעם, אז אני רוצה להודות לך באופן אישי, וגם בשם העם על דעתך, ועל האכפתיות שלך, כי רק מערבות הדדית נעשה ונצליח. אז מי המרואיין הבא? כן, אתה יכול להגיד ביי לכולם. בטח שאתה יכול, מה זה? כן, כל הכבוד למיכל. בוא תן לנו שם מלא כדי שנוכל להראות אותו לעם. שומע אותו פה? לא, תגיד לי, אני כותב. שמי דוד קדם. דוד קדם. אוקיי, אז הנה, עכשיו העם רואה אותך, תקרב, אני לא נושך. מה שלומך, דוד? הפוך לי קצת, קצת טיפה. כן, אגב, כל מה שאתה רואה זה הפוך, זה מראה. כן. אז כן, כדי שיוכלו לראות אותנו ישר, אז אנחנו צריכים לסבול. זה בסדר. שווה את הסבל. שווה את הסבל, האמת, כן. שווה שיתעוררו. כן, אז זאת הייתה מיכל, איזה קטע? איזה קטע? כאילו מיכל באה פשוט אכפת לה, כאילו, זה לא מישהי שרוצה תוכנית, אלא באה, אמרה לי, בוא, אני רוצה להסביר, מקום של אהבה. אבל גם אתה בא מהמקום הזה, לא? אני בא ממקום של
להעיר כמה שאפשר כל אזרח ואזרח פה, ללא הבדל של דת, מין וגזע. כל נשמה מבחינתי ענקית וגדולה. המטרה היא, כמו שמיכל אמרה, להראות את האמת, שאנחנו לא מחויבים לכפייתיות הזאת, שאנחנו ממקום של אהבה ושלום, לא ממקום של מלחמות והתססה. ההפך, אנחנו רוצים לטובת האזרח, לרצון שיהיה פה חיים נורמטיביים ובריאים, ללא אימה ופחד. ישראל מתייבשת, ישראל לא מתייבשת. ממה היא מתייבשת? צוק איתן 1, צוק איתן 2, עופרת יצוקה 3, עופרת יצוקה 4, לבנון 1. אבל מה זה מתייבשת? הדלקת אותי. הם סתם, כל היום מלחיצים אותנו. אתה יודע כמה כמות מים יש בארץ? מיליונים, סתם. אתה יודע, הם פשוט גורמים לנו כל הזמן לחששה, וגם עד שאין מלחמה אז פתאום ישראל מתייבשת, ושאין מלחמות אז פתאום מגפה. הם עסוקים, התקשורת עסוקה בלהפחיד, באימה ממש חזקה על האזרחים פה, שמפריעים לנו לחיות את החיים שלנו. זה עצוב, זה מתסכל שככה אנחנו אמורים לחיות במצב כזה. דבר ראשון, אספר לכם קצת על עצמי. כן, סליחה, פשוט יש עוד אנשים. דוד קדם, ואני בן 28, נשוי, אב לילדה, ברוך השם. עד לפני 9 חודשים לא ידעתי מה זה אלוקות, לא ידעתי מה זה נפש אלוקית, לא ידעתי מה בכלל מדברים איתי, כי מישהו מנע ממני את הידע הזה, מישהו רצה שנהיה במצב שהוא לא נדע מי אנחנו, לא נדע מה הנפש שלנו, ממש מחינוך מהילדות, ואם אתם לא חלק מהמערך אז מתחילים הכדורים להגיע, ריטלין, הנדוס תודעה, עבדות, פשוט עבדות, והילדים שלנו לא אמורים לגדול לעבדות של כדורים וכפייה, שאם חלילה וחס הוא לא יכול להיות חלק מהצבא הזה, אז ידחפו לו סעיפים נפשיים וסעיפים שאחר כך יפגעו לו בעתיד. האימה הזאת צריכה להיפסק מתישהו, ואני יכול להראות לכם בפשטות, עד גיל 28 לא ידעתי מהו בכלל אלוקות, לא ידעתי כלום, חשבתי שאם אני אעשה קעקועים ואם יהיה לי הרבה כסף אז מצד ימין אני אהיה מאושר. זה לא הביא לי אושר. ואמרו לי אם תהיה מפורסם ומצליח, אז הלכתי ונהייתי שף ועשיתי, מכירים אותי, 30,000 עוקבים, וגם אז לא הייתי מאושר. ואמרו לי אם תתחתן תביא ילדים ותעשה בית ותהיה עם הרבה כסף, אז תהיה מאושר. עשיתי את זה. וגם אז מצד ימין היה ריקנות שלא התמלתה. יום אחד הבנתי שפשוט גורמים לנו לא לדעת את האמת, גורמים לנו להשחית את גופנו בקעקועים, בדברים כל כך אפלים וכל כך גשמיים שאין להם טעם. עכשיו איך זה מביא אותנו למצב של המלחמה הזאת כרגע? אני לא קורא לזה מגיפה, כי זה מלחמה על אזרחים, על חופש פרט, על חירות. ואיך זה הביא אותי למצב הזה שאני פשוט 28 שנים חי בשקר, ויום אחד הבנתי שיש אליטות גדולות שהאינטרס שלהם זה לכדרר אותנו בשביל חומריות, זה להנדס לנו אקלים, זה להנדס לנו את המים, להנדס לנו תודעה, למטרה אחת מסוימת, שליטה ועבדות בבני אדם. ואיך אנחנו יכולים להימנע מכך? יש לי רעיון. אני פשוט כל כך אוהב את איך שאתה מדבר, אחי. אני שם לב, מחקתי את השם שלי, מחקתי את הרקע שלי, עכשיו נכנס להגדרות של המצלמה, תסתכל מה אני עושה, תסתכל. זה קורה תוך כדי, שים לב. רגע, הנה. עכשיו אתה תבוא ואתה תשב במקומי, אחי, ואני נותן לך להיות לבד עם העם, כי אני חושב, אני בטוח, שזה הרעיון מדהים. אז אני אחזור קצת על מה שאמרתי. המטרה שלנו היא לא לגרום לפילוג,
המטרה שלנו היא לא לגרום לשסע, המטרה שלנו היא לא לגרום למלחמת אחים, ממש לא. המטרה של כולנו פה היא לספר לכם את האמת כמו שהיא, למרות שהיא קצת כואבת ולמרות שאנחנו כרגע מבינים שחיינו באיזה שקר כלשהו, אבל עדיף לחיות את האמת אני מאשר להיות עשיר בחומר ולהיות מתוסכל על החיים שלכם. ואני לא רוצה שהילדים שלכם כדי להכיר את עצמם ישחיתו את עצמם בקעקועים, ויצאו למסיבות טרנס ויקחו סמים עד המוות ויחיו כמו מתאבדים שיעים, כי מה לעשות, בן אדם שחושב שהוא בא לעולם הזה באמת בגיל 70 ואין עולם הבא ואין כלום ופשוט אנחנו באנו מקוף ומפיצוץ, מה שמנסים לספר לנו, אתה פשוט תנסה לאכול את העולם, אתה תנסה כמה שיותר לעשות דברים שהם אסורים, כי ככה הממשלה קבעה. היא קבעה שמי שמסיים קרבי ועושה תואר לרפואה, שהחיים שלו יהיו נפלאים. זה לא בדיוק ככה. כי נגיד את זה במילים יפות, לא כל מלפפון יכול להיות עגבניה. וכל בן אדם יש לו ייעוד, והפכו את הייעוד שלנו למשהו שהוא לא נכון. והלא נכון הזה מביא לתסכול, מביא להתאבדויות, מביא לכאוס בעם. תסתכלו, אנחנו בני אדם, אנחנו אמורים לאהוב אחד את השני, ככה אלוקים ביקש, לא אני מבקש את זה, הוא אמר, לאהוב את הבריות, לאהוב אחד את השני, לא לזלזל אחד בשני. ותראו מה יצרו לנו פה, כאוס, ימין, שמאל, אשכנזי, מזרחי, ערבי, רוסי, אתיופי, לבן, כתום. הוא בני אדם, הוא בני אדם שצריכים להיות אחד בשביל השני, ולא לנצל אחד את השני, ואת המגרעות שיש בשני, אלא להרים את האדם, ולעזור לו לחיות כאן בכבוד. לא לחיות בתסכול וזעם, ולא לחשוב שהוא מסכן ועני. למה בממשלה ב-2020 צריכים להיות מעל 500,000 או 1,000,000 אנשים רעבים, והממשלה רוצה להעלות את עצמם ב6,500 שקל את המשכורת? למה הראש ממשלה שלנו רוצה להעלות את השכר שלו במצב כל כך עגום ונורא, במקום לוותר ולהיות מנהיג? מנהיג צריך להוות דוגמה, לתת את האוכל שלו מהפה לאזרחים שלו. מלך יכול לשתות יין יקר ולאכול כבש בזמן שכל האזרחים שלו רעבים ללחם? זה לא מנהיגות, זה רוע, זה להיות אנוכי, זה לחשוב רק על עצמך ורק על התחת שלך, סליחה על המילים, אבל זה המציאות. יושבים 60 אליטות שמה שמעניין אותם זה כוח, שליטה וממון, בכל דרך לרמוס לנו את הנפש, לגרום למלחמת אחים, לשלוח את הילדים שלנו לצבא, שהם בעצמם מממנים את הנשק לאויב, הם בעצמם גרמו את הסכסוך, והם בעצמם אלה שגם נותנים את הפתרונות. אנחנו במין גלגול כזה שלא ייגמר לעולם, רוצים לחיות בשלום. ומי שהביא את זה עלינו זה ידוע, מי שגרם את הסכסוך הזה זה אותם אליטות שבנו את המדינה הזאת, רוקפלרים, רוטשילד, כל האנשים האלה, שהם מוכרים את הנשק ונותנים פתרון לבעיה. עושים סכסוך ומממנים את הסכסוך. אני חושב שאנחנו כאן כמדינה, כעם נבחר, כיהודים, כבני אדם, קודם כל. דרך ארץ קדמה לתורה לפני הכל. קודם כל להיות בני אדם אחד לשני. להפסיק את הפילוג. באמת, אני מדבר מעומק הלב שלי אליכם, להפסיק את הפילוג, להפסיק את השנאה. אותה ממשלה שהם חברים אחד עם השני, אומרים לכם תשנאו אותו כי הוא שמאלני, תשנאו את זה כי הוא ימני. למה? חשבתם לעצמכם מה יקרה אם כולנו נתאחד ונגיד להם לא? לא רוצים לשנוא את חבר שלי ואת אח שלי ואת הקרוב משפחה שלי בגלל דעותיו? אני רוצה להתחבר אליו ולאהוב אותו? אותם 60 אנשים יהיו מיעוט ליד מיליארדים שרוצים את הכוח לשנות.
עכשיו, איך ביום אחד בן אדם בן 28, שכל חייו רדף חומר וחומריות, מגיע למצב שיודע מה זה אליטות, מה זה אילומינטי, מה זה נשמה גשמית, מה זה נשמה אלוקית. אני אומר את זה בלב שלם, הלכתי לישון בן אדם חומרי, ויום אחד פשוט קמתי, ואת כל הדת, קהלת, זוהר, תפילות 18, כל הדת יודע אותה בעל פה. יש לי פה איזה קטע, תראו, יש לי כאן מתג. הלכתי לישון יום אחד וכאילו לחצו לי על הכפתור, והבנתי שכל החומר בעולם הזה הוא הבל הבלים. מה נעשה עם הפרארי ו600,000 שקל או 6 מיליון שקל בתוך החשבון בנק שאתה הולך באמת? לא רכשנו ידע מה זה עולם הבא, הוא קיים, ומישהו מנסה להסתיר אותו מאיתנו. לא רכשנו דרך חיים, לא העברנו לילדים שלנו, לדור העתיד, כלים איך להתמודד עם החיים באמת. ואנחנו לא אשמים, אני לא בא ממקום של האשמה, אני פשוט לא רוצה שהדור שלי יצטרך להשחית את עצמו כדי להרגיש טוב. יש דרך אחרת, בדרך של אהבה, בדרך של אמונה. באמונה שלי כבן דוד וכצאצא של דוד המלך, אומר לכם שאפשר לעשות את זה אחרת. אנחנו לא שופטים, יש שופטים למעלה. בעולם הבא, שמסיימים את החיים פה, שופטים את הבן אדם. ואנחנו לא ממקום של לשפוט, לא בן אדם שהוא גיי, ולא בן אדם שהוא לא יהודי או כן יהודי, הוא פחות יקר, הוא פחות עני, הוא יותר עשיר. אנחנו מהמקום שלנו לקבל את כולם, לאהוב את כולם, לכבד את כולם. התורה היא בדרך של נועם, בדרך של אהבה, בדרך של יושר. ואם נחליף כאן מנהיגות אמיתית, מנהיגות של רוצה לחבר בין כולם, כמו שהקדוש ברוך הוא רצה, כל הילדים שלו יהיו ביחד באהבה, במקום של נתינה, של אהבת לרעך כמוך, של להיות אחד לשני. אם נהיה כולנו מחוברים, לא יהיה אדם אחד רעב, לא יהיה אדם אחד שיסבול. אנחנו ביחד נוכל ליצור אגוז אחד שלא יהיה ניתן לפיצוח. וזה רק איתכם, זה רק בזכותכם, זה רק לבד אי אפשר. אחד לא יכול לעשות את זה, וכמובן אני, גם אם אני אהיה, לא משנה מה אני אהיה, רק באחדות של כולנו ביחד, מתוך אהבה ורצון להחליף את הטירוף הזה שהם הביאו עלינו, האימה הזאת, את הפחד הזה לצאת לרחוב עם כפייה, שאם לא תשים מסכה ייקחו לך את האוכל של הילדה, שאם תלך 1,000 מטר תקבל דוח 10,000 שקל, שאם אתה תפתח את העסק שלך לפרנסה שלך, יתנו לך מכות שוטרים, שאתה מממן אותם. עובדי מדינה, המיסים, המע"מ הולך אליהם, והם באים על העוף שאתה נותן להם ביום שישי, יורקים לנו בפנים, מרביצים לנו, שוברים אותנו נפשית. אני אומר לכם את זה בלב שלם, אם היה מגפה אמיתית, היינו רואים אנשים נופלים ברחוב. תשאלו את עצמכם שאלה אחת, אתם מכירים מישהו שמת? אתם מכירים מישהו אחד שמת ולא היה לו מחלות רקע, והוא לא בן 90, והוא לא היה אמור לסיים את החיים שלו? ואם כן, איפה הוא מת? בתוך הבית חולים שמחברים מכונת הנשמה ללא צורך, עושים חור בגרון לאנשים ללא צורך, אופיאטים וכדורים ללא צורך. תוסיפו לזה את הקרינה של 5G, מיקרוגל מהלך, תוספת בדידות של 8 חודשים, רעב, ומערכת חיסונית חלשה, אכן יהיו מתים. רק המתים זה לא מווירוס קשה. המתים הם מתוצאה של ממשלה ששולטת ומשליטה עלינו טרור. עכשיו אני קורא כאן לכל אזרח ואזרח להיות ביחד, כי רק ביחד ננצח. ולנצח אנחנו מנצחים בדרך של נועם, בדרך של אהבה. אנחנו נבוא ונבקש בצורה מאוד מאוד נורמלית ומאוד יפה, תחליפו את המושכות.
תחליפו את מי שמאכיל אותנו ברעל, מהנדס לנו את השמיים בעננים עם אלומיניום, מכדרר אותנו בכדורים, נותן לנו לשתות חומצה, שם לנו במים פלוריד כדי להרוג אותנו. כל צמח ואוכל שאמור להיות בריא, הכל מרוסס. אתם בטח שואלים את עצמכם למה בגיל 20 או בגיל 28 אין לכם כוח לצאת מהמיטה? למה אתם בתשישות? למה אתם בדאון כל כך גדול? הדאון הזה הוא לא בגלל שאתם חולים, ממש לא. אין לכם בעיות בנפש, אין לכם בעיות ברגש. אתם פשוט לא מסוגלים לסבול יותר את העבדות מול המסך, מול החומר, מול הממסד שפשוט דורש ממך 4,000 שקל גן לילד, 3,500 שקל ארנונה, 2,000 שקל ביטוח חיים, 1,000 שקל ביטוח ילדים, 2,000 שקל ביטוח גננים, 200 שקל ועד לפה, 300 שקל ועד לשם. לא נדבר על העסקים, ש60% מהרווח שלהם הולך לטמיון, למדינה, לגניבה, ואחר כך משתמשים בכסף הזה נגדנו. הם שותפים שלנו בהצלחה, ועכשיו שאנחנו במצב קשה ודורשים עזרה, בכוח, אנשים, 5 ילדים, אין להם מה לאכול. איפה אתם? איפה כל המיסים ששילמנו לכל אורך הדרך? איפה כל הדברים הטובים ששילמנו עד עכשיו? למה אנחנו צריכים להתחנן לאוכל? למים? למה? זה דברים שאלוקים נתן לנו בחינם והם פשוט השתלטו עליו בצורה כל כך קשה. החיים יכולים להיראות אחרת. הם ייראו אחרת רק כשנתעורר רוחנית בהבנה שלנו, לא מתוך פחד, לא מתוך רימה, להבין שרימו אותנו, ועל איזה עונה, בוא נקרא לזה בשמו, עונה הכי גדולה שראיתי באנושות כולה. עונה ענקית, עונה של גנבת הזכויות, גנבת הנפש, גנבת הכסף. כסף זה בכלל לא הפקטור פה, לא מעניין אותנו כסף. אנחנו לא מחפשים כסף, לא מחפשים תהילה, לא מחפש שיריצו אותי, לא מחפש שיאהבו אותי. הרצון שלי הוא שהילדה שלי והילדים שלכם לא יצטרכו להשחית את הגוף שלהם בקעקועים, לא יצטרכו לשכב עם 1,000 אנשים כדי למצוא את האהבה האמיתית שלהם, לא יצטרכו להיות בדאון ובדיכאון, לא יצטרכו לקחת רטלין כדי להיות משועבדים, ולא קונצרטה, ולא ציפרלקס, ולא את כל מכלול הרעלים של כדי להיות חלק מהם, אתה חייב לקחת את כל התיק הזה שלהם. אנחנו לא מחויבים לזה. תקומו בבוקר, תגידו די. אני לא רוצה לקחת סמים, אני לא אתן סמים לילדים שלי. אני לא מוכן שבחדשות כל היום מפמפמו לי שהחרדים אשמים במגפה, ולא והשמאלני אשם במגפה, ולא הימיני אשם במגפה, והוא אשם, והוא אשם, ורק ליצור שנאת אחים. אף אחד לא אשם. יש אשם אחד יחידי, וזו הממשלה שהביאה את זה עלינו, ומעליהם יש את האליטות שהם ככה כמו בובות. אומרים להם מה לעשות. אז אתם שואלים אותי במי הייתי בוחר? באף אחד מכל הכנסת הזאת, לא שמאל, לא ימין, כי אין דבר כזה, זה המצאה של אנשים פשוט להפריד בינינו, ולדתיים שבינינו, לכל מי שבאמת שומר דת. על מה נפל בית המקדש? שדוד המלך היה פה, ושלמה המלך היה פה, על שנאה, על לשון הרע, על אחד שבא להרוס לשני. בוא נוכיח, אנחנו לא תאוותנים לכסף, וכסף לא קונה אותנו, ושום שקל בעולם לא שווה את העולם הבא. יש מפה, אני אומר את זה בפשטות, אנחנו מסיימים פה, אנחנו לא הולכים להירקב באיזשהו בור. עולים מכאן לעוד שלב, הנשמה בצד ימין, לא בצד שמאל איפה שהנפש הגשמית, בצד ימין, הנשמה עולה לתת דין וחשבון, ואת הדין וחשבון הזה, תבואו עם תיק של ידע, של מצוות, של מעשים טובים, של אהבת האחר. מה הקדוש ברוך הוא ביקש מאיתנו? מה האינטרס של אותו אל? לתת לנו 10 דיברות, לא תגנוב, אל תרצח, אל תבגוד, אל תחמוד, אל תשקר, תכבד את אמא ואת אבא שלך, שאיבדנו את זה. מי מכבד היום את אמא ואבא שלו? מעלים בחורות הביתה, לא רואים את ההורים שלנו, לא רואים את האחיות שלנו. לוקחים להם כסף שאין.
מקללים אותם, מדברים אליהם בצעקות, מי אתם שתגידו לנו, אנחנו קובעים. איפה הכבוד? הם בראו אותנו. ומי שברא אותם זה אלוקים, והכוונה שלו הייתה שאם אתם לא יודעים לכבד את הקדוש ברוך הוא, אתם לא יודעים לכבד את מי שברא אתכם לעולם הגשמי הזה, אמא ואבא שלכם, איך תכבדו אותו? איך תכבדו אותו? אבל זה לא אשמתכם, אני לא בא לשים אצבע מאשימה, כי גם אני הייתי כזה. והנה, יש לי הוכחות לזה כמה שהייתי חילוני, והיום אני שומר שבת, שומר נידה, שומר כשרות. כל מי שמכיר אותי וכל העוקבים שיש לי באינסטגרם, החומרי לשעבר, יודעים כמה הייתי אדם חומרי וכמה רק רציתי חומר, אבל לא בגלל שידעתי מהו. חשבתי שזה מהות העולם, כסף, גדולה, שם, כבוד, אבל לא היה לי את האושר הזה גם כשהייתי שף מצליח, לא היה לי את האושר הזה גם כשהתחתנתי, לא היה לי את האושר הזה גם כשהגיעה לי ילדה לעולם, לא היה לי את האושר הזה גם כשהיה לי בית, אוטו חדש והכל, עדיין הייתי אותו יותר גרוע. הייתי בשבר כלי יותר גרוע, הייתי שמן, כמו שהם רצו. להשמין אותנו, שנהיה איטיים, חלשים, שנהיה מופנתים למצב הזה. המצב הזה, חברים, זה שכרגע הם טוענים שיש מגפה עולמית. אין מגפה עולמית. יש סדר עולמי חדש, הם כבר גם לא מתביישים, הם אומרים את זה בחדשות, הם יודעים מה הם אומרים, הם פשוט רוצים להשמיד את האוכלוסייה. מי שלא יהיה בראש שלהם, ומי שלא יהיה בדירוג החברתי שלהם. והקורונה הזאת לא הגיעה סתם. קורונה זה סיפור אליבי על המצב מהקרינה. אם אתם יודעים איך מיקרוגל עובד, אספר לכם, מיקרוגל עובד על תדרי מגה-הרץ. ואותם תדרים זה אותו תדרים שיש לנו בטלפון, ככה עובר תדר ממקום למקום, והתדר הזה מחמם מולקולות בגוף. עכשיו, עוף בתוך מיקרוגל, גלי הרדיו, גלי קרינה, מגה-הרץ, מחממים אותו, ו-5G, שהוא לא היה כאן עד היום, הוא שמו אנטנה בכל מקום, והתכנון שלהם גם שיהיה לכם ננו-צ'יפ בתוך היד, ובתוך הדם שלכם תהיו אנטנה מהלכת. יכולים לקרוא לזה קונספירציה. דרך אגב, מי שקורא לזה קונספירציה, או שהוא שותף מלא למצב הזה, מקבל כסף בערימות, כמו ששמענו כבר איך מקבלים 220,000 שקל על כל נפטר קורונה, שהוא בעצם לא נפטר קורונה, זה בן אדם מסכן שהגיע עם התקף לב בגיל 94, סיים את חייו, אומרים לו בוא קח 30-40 אלף שקל למשפחה, מה אכפת לכם, הוא גם ככה נפטר, רק נרשום קורונה. יש כאלה שנכנסים לבית חולים כמו השייך ושואלים ווין שייך, ויש את האמא מאסף הרופא שבאו ונכנסו באלימות להוציא את הגופה כי רוצים לקבור אותה במקום קדוש כמו שאמורים לראות ולראות את הגופה, ויש כאלה מה לעשות, חומריים, שרואים עוד 30-20 אלף דולר בחשבון שלהם, לא מעניין אותם מהסבתא בת 94, ויאללה, נזרום. 2,000 מתים, 2,500 מתים מקורונה. אז בואו אני אספר לכם משהו. פיליפ מוריס גרם לסרטן ריאות, בוא נגיד לכמה מיליארדים בעולם הזה, לא יושב בצוהר, לא שילם דקה אחת על המחיר שלו, ההפך, הוא עשיר, ותנחשו איפה גם פרסמו לכם את זה שסיגריות זה אין ומגניב. בטלוויזיה, בסרטים, באותה נשימה שגם מראים לכם איפה לשים מסכה, באותו שדר רדיו שמים לכם, אומרים לכם תשימו מסכה, ובאותו שדר גם אומרים לכם תשנו סיגריה. אז רגע, מה אתם? אני לא מבין. אתם רוצים לטובתי, לבריאותי? אם אתם רוצים לבריאותי, אז איך זה שאתם נותנים לנו לשתות חומצה? חומצה בתוך בקבוק יפה, שגם היו שמים בו קוקאין פעם, קולה, כדי למכר אתכם, ושאלו על זה, תבעו אותם תביעת ענק, לא יצאו להורג, המשיכו לייצר קולה, המשיכו לייצר לכם חומצה. ואותו דבר לסיגריות, אותו דבר על אלכוהול, כל דבר רע שהאנושות הזאת המציאה, הם משתמשים בזה לרעתכם. לפני חודשיים, אם אנשים פה קצת מסתכלים ורואים, העמידו למשפט חברת תרופות,
שהכדור שלהם היה אוקסיקונטין. אוקסיקונטין זה הרואין לכל דבר, עם שם אחר, ששמים לך גם הוראות הפעלה בתוך החפיסה, שיראה לכם מגניב ומותר, וגם מי שנתן לכם את זה לובש חלוק לבן כדי שלא תחשדו בו. ואותו אוקסיקונטין זה הרואין. ותנחשו מה, אותה חברה שיצרה את האוקסיקונטין, היא בתביעה היום של 8.4 מיליארד על התמכרות במכוון לאנשים. אז אני אחבר לכם את כל זה, אותה ממשלה שנותנת לכם לאכול אוקסיקונטין, ונותנת לילדים שלכם קוקאין, שזה רטלין, כדי שהילד שלכם יהיה משועבד, וחלילה לא יהיה לו שמחת חיים, והוא יהיה בדיכאון, ויהיה זומבי מול מה שהמערכת רוצה. ואז הוא מגיע לצבא, ויש כאלה שלא אמורים להיות לוחמים, לא נועדו להיות לוחמים, שולחים אותם בכוח להרוג, הורגים, ואז משתינים כל לילה. ואת השתן הזה, שהם לא מצליחים להביא ילדים לעולם, כל היום הם בחרדות, וכל היום הם בפחד, מישהו אחראי לזה. עכשיו אתם שואלים, מה, לא יהיה צבא? כל היום במלחמות. אז נחזור אחורה. מי יצר לנו את המלחמות האלה? מי יצר את חמאס, ג'יהאד ודאעש? מי מממן אותם? הרי אם ה-FBI וכל היו רוצים לחסל, הצבא הכי חזק בעולם, לא? למה הם לא מחוסלים? תשובה פשוטה, כסף. מישהו מייצר נשק, מישהו מוכר נשק, צריך להשתמש בנשק. צריך להיות נפגעים, צריך גם לאלה לתת להם תרופות לפוסט טראומה, לאלה שלא אמורים להיות לוחמים. הם יצרו כאן איזשהו מערך שלא תאכלו בלעדיהם ולא תאכלו איתם. לא תאכלו לחיות איתם ולא בלעדיהם. אבל אני אגלה לכם סוד. כל אחד ואחד שיתעורר פה, מתוך אהבה לדור הבא שלו, עזבו לעצמכם, אנחנו כבר זהו, אנחנו כבר הנה, השחטנו את עצמנו, הנפש שלנו הלכה, נשאר לנו רק לתקן, ושהקדוש ברוך הוא יחמול לנו על מה שעשינו, כי זה לא היה בכוונה, תטו אותנו. זה נקרא אינוס, ניסו לנו את הנפש בכוח. ואנחנו יכולים לעצור את זה. אנחנו יכולים עם עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, להגיד לו, טוב, לא רוצים יותר את החומר. החומר לא עושה אותנו מאושר. הכדורים שלכם רק משמינים אותנו. הכדורים שלכם רק גורמים לנו לצער יותר גדול. הם גורמים להשמנת יתר וסכרת בגיל מוקדם. הם גורמים להתאבדויות. הדרישה שלי זה שבאמת, לא כרק יהודים, כבני אדם, כל אחד ואחד. המנהיג שיהיה פה בעתיד, לא יפלה אותך, אתה לבן, אתה שזוף, אתה מברית מועצות, אתה מרוקאי, ממש לא. כולם אותו בנים של אל, של אותו אלוקים, ונוצרנו באותו זמן, הוא יצר אותנו, הוא גם רוצה שנחיה בשלום ובאהבה. כולם, אנחנו לא שופטים. אנחנו פה בעולם הגשמי הזה לא באנו לשפוט אף אחד. כל מי שהגיע לכאן לתיקון, יעשה את התיקון שלו בכבוד, כמו שצריך לעשות, ולא ברוע. מה שצריך לקרות, יקרה לו. אבל אנחנו לא סוקלים אנשים באבנים על נטייתם המינית. זה הקדוש ברוך הוא לא מבקש מכם. אנחנו לא סוקלים אנשים בגלל שהוא לא שומר שבת. צריך לשמור שבת מהאהבה, צריך לשמור שבת מההבנה. אז מה? אז גם אותי צריכים להרוג? אני 28 שנה לא שמרתי שבת, אכלתי שרימפסים וקלמרי, חזירים, עשיתי את כל העבירות שאפשר לעשות בעולם רק כדי להרגיש טוב. ולא עשיתי את זה בכוונה, עשיתי את זה כי העולם הכתיב לי לעשות את זה. לא הבנתי בין טוב לרע, כי איפה שניסיתי לראות הדת, הראו לי שזה... אקח אתכם לדוגמה הכי טובה. הדמות הראשית שנמצאת בכנסת ישבה 4 שנים מאסר. אני אומר, רגע, הוא דתי, הוא גנב וחזר לכנסת. מה קורה פה? אז גם אני אגנוב. אז הלכתי וגנבתי, ישבתי במאסר, אבל לא חזרתי לכנסת. לא יש פריבילגיה, לי אין פריבילגיה. רציתי גם להיות כמוהו, אבל הבנתי שאני לא כמוהו. אני לא שם את זה כתחפושת לגנוב אנשים. כל בן אדם צריך לחוות, כל בן אדם צריך להבין,
כל בן אדם צריך לכתוב כדי לדעת מה הטוב. וזה רשום בתנ"ך, וגם אם דתיים יחלקו עליי, אז הם חולקים על התורה של משה. יהודי שבא ממקום חילוני, ממקום של חומריות, וזורק את כל החומר לפח, ואומר, רק אתה שלי, רק אתה האמת, ורק הדרך שלך נכונה, הוא יותר קרוב מזה שחי במאה שערים ובירושלים. הם נולדים לתוך זה, ללא ידיעה, ללא רצון, הם פשוט חיים בתוך זה. אין להם בחירה. ואנחנו קרובים, בחרנו בין טוב לרע, לא נולדנו ישר לאלוקות. וכן, אנשים צריכים לעבור ניסיון, כל אחד יש לו תיקון, אם זה משכב זכר, ובסוף הוא מבין שהכל הבל הבלים, הוא יקבל מחילה, כי הוא לא עשה את זה בכוונה, ואנחנו לא נסקול באבנים. אנחנו לא דאעש. היהדות היא לא דאעש. ולהזכירכם למה נפל בית מקדש ראשון ובית מקדש שני, על שנאה, על שנאת האחר. מי שלא שילם מיסים, שלחו אותו לבור עם הקרבים. ככה היהדות, ככה הקדוש ברוך הוא ביקש מאיתנו. שנפחיד אנשים, שמי שלא ישמור שבת, 70 מלכויות, תהילה באמצע הכיכר. הוא לא יודע משהו אחר. אם היה יודע משהו אחר והוא עושה את זה ממקום רע, אז הוא רשע. אבל אם זה בן אדם מתמימות, אנוסים, כמו שאנחנו, דור שלם של אנוסים, שחושבים שהחומר הוא מקום ראשון, שהתואר הוא מקום ראשון, שלהיות רופא מקום ראשון. מה תעשו עם התואר הזה, שאלה לי אליכם, שתעלו לתת דין וחשבון למעלה? מה תגידו לו, רציתי להיות רופא? אמרו לי להיות רופא, אז כל החיים שלי הייתי רופא, 30 שנה אני רופא, סובל בנפש שלי, לוקח כדורים, מעשן קנאביס כדי לא להרגיש את הסבל, ואז אתה עולה מפה לעולם הבא, עם כלום. מה תעשו עם התעודה הזאת? מה תעשו עם הכסף הזה? מה תעשו עם כל החומר הזה? תעבירו אותו שלב אחד קדימה, ואז מה? הילד שלך יגדל למקום עשיר ולא ידע מה זה אמונה ומה זה אהבת האחר, יגדל כעליון, שהכל מגיע לו והכל רק שלו. זה לא מטרת החיים, וזה ממש לא מה שהתכוון המשורר. הוא לא התכוון שיהיה פה מרחץ דמים, הוא לא התכוון שנזרוק צלעים אחד על השני ושנקלל בשיקצה בן אדם שהולך, בחורה הולכת עם גופייה בירושלים. כללו, תזרקו על האבן, כל הכבוד לכם. אי פעם אתם חושבים שהיא תחזור בתשובה? לא, כי הפחדתם אותה עד פחד מוות, היא רואה אתכם בתור דאעש עכשיו. איך אתם רוצים שהיא תחזור בתשובה? תהיו אמיתיים, אתם חרדים, דתיים, שליים. איך אתה רוצה שאותה אישה אנוסה, שלא מכירה משהו אחר, תתלבש בצניעות, אם אתה לא בא ממקום של אהבה ונועם, ויש מצב שהיא לא תבין אותך עכשיו, היא תגיד לך שאתה נופל מירח, והיא תתעורר כמוני, בגיל 20, בגיל 30, בגיל 40, תגיד כל מה שעשיתי, הבל הבלים. כל הכסף הבל הבלים. כל החומר הוא הבל הבלים. אתם צריכים לתת לבן אדם לעשות את התיקון שלו ולהגיע לזה מתוך מקום של שלווה ואהבה. והשיחה הזאת כרגע זה לעורר אתכם למקורות, להחזיר עטרה ליושנה, שתחזרו לאהוב, ללא הבדל, לאהוב באמת, לאהוב את האחים שלכם, לאהוב את האזרחים שפה, שכולם נלחמים אחד על השני, לא זה יפה, זה שמן, זה מכוער, לא לקטלג אחרים. תבואו ממקום של אהבה, של כוח, של ניצחון, כי אם אנחנו נבוא כולנו ביחד, ונחיה פה חיים שלווים וטובים ואחרים, ללא חומר, ללא חלומות שהם לא שלנו, להיות מפורסם. אוסקר זה אליל במצרים. כל מה שאתם מכירים היום זה מצרים, רק המודרנית של היום. לא השתנה כלום. העבדות נשארה אותה עבדות, אתם קמים כל יום ב8 וחוזרים ב8 כמו עבדים, רק מה נתנו לכם לשים מוזיקה בדרך? כאילו דמוקרטיה. כאילו אתם עושים מה שבא לכם, אבל מוכרח לכם שמי שלא עושה צבא נכנס לכלא. מי שמסרב להיות לוחם, נפשי או לא יודע מה עושים לו. מי שמסרב להיות חלק מהמערכת הזאת, שולחים אותו לבית משוגעים או לא יודע לאן, על מה? על מה? שהוא לא רוצה להיות חלק מהסדום והמורה שאתם עושים? מדינה שלמה, ירושלים, תל אביב. בשואה אנשים לקחו את התפילין עד לקבר איתם, לתוך השריפה נשרפו עם זה. בא לנו איזה חולדה אחת שהוא ראש עיר שלנו ואומר לנו מי שיניח תפילין במקום ציבורי, מעיפים אותו, מבזים אותו.
זה מדינת יהודים, זה מדינת ישראלים, זה מדינה שקדוש ברוך הוא רצה, ממש טוב. אז בנימה הזאת, לפני שאני מסיים, אני רוצה להגיד לכם, באהבה ממכם, בבקשה ממכם, התאחדו ממקום של אהבה, כי אם אנחנו נהיה ביחד, אנחנו ניתן כאן חיים בריאים, טובים, שלווים. בבקשה ממכם, תתאחדו ממקום של אהבה, ולא מקום של שנאה, לא ממקום של פחד ואימה. תבינו שעבדו עלינו, תבינו שיש דרך אחרת, ושאלוקים נתן לנו אפשרות ממש טובה להצליח. ממש טובה להצליח. ויש לו דרך נפלאה ללא אינטרס, לא לגנוב, לא לרצוח, לא לשקר, כבד את אביך ואת אמך. הוא לא מקבל מזה כסף, הוא לא מקבל מזה שום תועלת. הוא מקבל מזה דבר אחד, שהבנים שלו יחיו כאן בשלום. תעשו חשבון נפש עם עצמכם, אם אתם רוצים להיות חלק מהטירוף של משטר קורונה, של הלשנות על אחד על השני כמו בגסטאפו. אם זה מה שאתם רוצים, תפדלו, תהיו במקום הרע. אנחנו כאן להיות במקום הטוב. אנחנו נציל אתכם. גם אם זה יעלה לנו בחיים שלנו, אנחנו נלחם למען הילדים שלנו, שהם לא יגדלו לסבל הזה. ואם תרצו לעזור, העמותה שלנו, בית דוד, נותנת עזרה לקשישים, חום ואהבה לנזקקים, לאימהות חד-הוריות שהממשלה נטשה אותם. אתם מוזמנים להצטרף לעמותה שלנו, ולא חייב לתת כסף, לתת את הידע שלכם, לתת את החום שלכם, לבוא לתת חיבוק. כל אחד מה שהוא יכול, להראות לאזרחים שאנחנו אחד בשביל השני כאן. ולא נפקיר אותם, ולא נפקיר אף אחד. אז תדעו את זה שאנחנו אוהבים אתכם מאוד. אני באופן אישי, כל אחד ואחד, לא משנה הדת, הגזע שלו, המין שלו, כל עוד הוא רוצה בטוב, הוא שלי, הוא שלנו, הוא איתנו. כל עוד הוא לא רוצה לחיות את הממסד השקרי, שמטיל עלינו אימה ופחד, אתה פה איתנו. אם אתם רוצים להמשיך לקבל 220,000 שקל על כל נפטר, ולמלא את הבנק שלכם, וללכת עם הכסף לבית קברות, ולעלות ריק רוחנית ונפשית, תמשיכו. קדוש ברוך הוא גם עם הרשעים יעשה פה סדר. אז אני מודה לכם מקרב לב ששמעתם אותי. אני מקווה מאוד שמה שאני אומר, טיפונת יחלחל, וייכנס לכם לנפש, כי המטרה שלנו היא להתאחד, לאהוב, להיות אגוז אחד, שדור העתיד שלנו לא יצטרך למכור את הנפש שלו, שנהיה כאן בחיים שלווים ורגועים, ובחופש בחירה, חופש בחירה אמיתי, ללא שטיפת מוח ודירוג חברתי, 5G, מה אנחנו, תרנגולות? לתרנגולת לא מתנהגים כך, באמת. לשים לנו ננו-צ'יפים, לכפות עלינו חיסונים, להמלל אותנו, כפייה ועוד כפייה. תנו לנו לפחות את הבחירה אם בא לנו למות מקורונה או לא. אתם רוצים לגמור אותנו מרעב? אתם רוצים לגמור אותנו, ואנחנו לא ניתן לכם לגמור אותנו. מבטיח לכם בלב שלם שאתם לא תגמרו אותנו גם, אם נצטרך למות. נמות למען ארצנו, למען היהדות, למען האמת. לפחות עוד 3,000 שנה לא יספרו שהשתתפתי בקאפו מלשינון על אחד שעושה חתונה או ברית מילה, יגידו זה היה פחדן, נתן 200,000 שקל על הגופה של סבתא שלו, כדי שירשמו עליה קורונה, כדי להפחיד ולאיים פה על אנשים. אל תיתנו לזה יד, אל תהיו חלק מזה, אל תיתנו בכלל, אל תברחו מהם. ואתם לא לבד, תראו את כל העולם, לא מספרים לכם ב-12 ו-13 ו-11, תראו את כל העולם קם, כל הרחובות גועשים. סדר עולמי חדש, אג'נדה 21, לא ניתן לזה לקרות, גם אם תרצחו אותנו, גם אם תכניסו אותנו לבתי כלייה שתכננתם, שום דבר לא יעצור אותנו מהאמת, לא יעזור לכם. ובמיוחד לא לכל הרשעים שם שבכנסת שמפקירים אותנו, מפקירים את הזכויות בסיס של האדם, זכות בסיס לחיות, הזכות שלנו. אוהב אתכם מאוד, יאללה בוא. יאללה. מה אתה אומר? בוא נזיז את המצלמה. נתת לי לפחות זכות
גדולה. מה זה זכות? תגיד לי מה, אתה הזכות פה, מה אתה... הרי כל זה, אנשים לא מבינים, אבל כל זה הוקם כדי שהעם יעלה וישדר, שתבין. זה שאני עכשיו נכנס... שלא לשתוק. קודם כל לא לשתוק. למה? ברגע אני אגיד לך למה לא לשתוק. למה אני חושב שלא צריך לשתוק. מסיבה אחת פשוטה, הבורא ברא הכל ויאמר ויהי. הדיבור פה, אגב קיבלנו 10 דיברות, משה לא נכנס לישראל כי הוא לא דיבר אלא היכה אותו. זה בדיוק מה שהממסד עושה. הממסד מה הוא עושה? הוא לא נותן לך לדבר והוא מכה אותך. זאת אומרת, הוא בעצמו רוצה למנוע ממך בכלל את ארץ ישראל. וכל מה שמשתמע מכך. יש לנו ברית עם המילה, אז רוצים לרצוח לך לשבור לך את המילה. אז ברגע ששוברים לך את המילה, אז הדבר הראשון שקיבלתי הערה לפני זה היה לפני 7 שנים, ראיתי ערוץ תקשורת של העם, שהעם יכול לבחור לשדר משם ולצפות. זאת אומרת, הוא בוחר את התוכן, הוא התוכן, שהעם יהיה התוכן. אתה מבין את העניין? לא מה שהם מתכננים לנו את התוכן. שזה לא יהיה אנטרטיימנט. ישראל מתייבשת, צור איתן 1, צור 3. נכון. אני קורא לזה מופע של טורמן במילים יפות, כי אנחנו חיים באיזשהו טרומן, מופע של טרומן. כן, אגב, חיים באיזשהו מופע. הם לקחו את המילה, טרומן. כאילו האדם האמיתי, אבל זה לא. זה לא, זה קצת קשה במילים כבדות, אבל אנחנו חיים בסוג של מישהו שיצר לנו סרט של מלחמות ואימה, והחיים, תראו, צאו מחר בבוקר, שמש זורחת באותו מקום, הציפורים שרות באותו ציוץ, רק מה? בערוץ 12 יש מיליון מתים. רק שם. בחוץ, פר אקסלנס נקי, טוב, חיים, נהנים. רק מרמים אותנו, ברמאות. רק שם. סגרו את הטלוויזיה וברחו מזה כל עוד נפשכם בכם. זה מטרד, לא משרד בריאות, זה מטרד בריאות. אם אתם רוצים ואתם שומעים אותי, כנסו לפוסטים האחרונים של משרד הבריאות, כל אלה שאומרים שזה קונספירציה, ותראו שם 10 אלפי אנשים מתנגדים לכפייתיות שאתם מביאים עלינו. אנחנו לא כבשים, אנחנו בני אדם, בני אנוש, שכחתם, הפיחו בנו נפש אלוקית. 90 שנה של שטיפת מוח וטכנולוגיה, לא הצלחתם עלינו בחרבות ובנשקים, הלכתם בדרך טכנולוגית, אנחנו מוכיחים לכם שגם בזה אתם לא יכולים. המוח שלנו כאן, ואנחנו כאן גם כדי להישאר, ואתם לא תיקחו לנו את הארץ הזאת, ולא תהפכו אותה לא למסדר עולמי חדש, ולא לבית ותיקן, ולא לאילומינטי, ולא לבונים חופשיים. עובדי אלילים לא יהיו פה, ועובדי שטן לא יהיו כאן. איך שאני אומר את המילים האלה, אבל זה מה שהם. עובדים את החומר, ומשדרים את החומר לעולם. והם האחראים לכל החומר הזה ששטף לנו את המוח. בגדול לא לפחד. אין ממה, אין ממה לפחד. משפט כזה, מי שמאמין לא מפחד. נכון. מי שמאמין... אני טוען שצריך לא להאמין, אני חושב שצריך להזדכות על האמונה כבר. להגיד אמן על הידע. לעזוב את האמונה ולהגיד אמן על זה שאני יודע את הבורא. אני יודע שיש בורא. לא להאמין שיש בורא. להאמין שיש בורא, תקשיב, להאמין שיש בורא, תבין. זה כאילו, אני מאמין שיש בורא. יש בו איזה מידת ספק באמונה. אני מאמין שכן, אלא אם כן יוכיח לי אחר. כשאני יודע, אתה לא יכול להוכיח לי אחר. כי אני יודע, החוויה שלך, האישית של הבורא, הרי ההשגחה היא פרטית. אז החוויה שלך, ההשגחה הפרטית שלך, היא לא השגחה פרטית כמו של אחר. כל אחד חווה את החוויה הפרטית, את ההשגחה הפרטית. כל אחד בתיקון שלו. כל אחד ההתעוררות שלו בשלב שלו. כל אחד מהנפש שלו. לגמרי. יש כאן, התורה היא תורת סוד לא בשביל שנבוא ונדע הכל. רוצים לתת לנו טעם בחיים האלה, יש לנו עוד עולמות להגיע, עוד דברים להכיר, עוד דברים להרגיש ולחוות. ואנחנו מונים מעצמנו, חוסמים, לא אנחנו. מסממים אותנו בכדורים שלא נרגיש ולא נדע. נותנים לנו פשוט לא לדעת, בכוח, ממש בשטיפת מוח אינטנסיבית, לא לדעת שיש אלוקות. אני בא ממקום שלא שופט, אמרתי לכם.
לא צבע, לא מין ולא דת. כל אחד והתיקון שלו פה יגיע ויסיים אותו בכבוד. אנחנו לא שופטים ואנחנו לא רוצחים. אתה בלי כיפה, מה? אז מה? אבל אתה איתי, אתה אוהב אותי ואני אוהב אותך. לגמרי. ואנחנו רוצים, השיתוף שלנו, שהילד הנחמד שלך פה והילדה הנחמדה שלי לא יגדלו לתוהו ובוהו הזה. לא נשלח אותם לצבא שאני מממן את הנשק. במיסים שלי מממן את הנשק. יגידו לך, אבל מתקיפים אותך. לא, אתם יצרתם את המלחמה הזאת. בוא נספר לכם משהו. איפה בתורה, איפה בעולם רשום שלנו ולאסלאם יש איזשהו סכסוך? בחיים לא היה ולא יהיה. יש את רוקפלרים ורוטשילד בארצות הברית שעומדים באמצע, מממנים להם נשק, מממנים לנו נשק, ויאללה, תרווחו ותסעדו. והמטרה היא כסף, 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 כסף. לא אכפת להם מהנשמה, לא אכפת להם מהאימהות שהילדים שלהם הלכו. על מה הילדים שלנו הלכו? כנסו, תראו את החזון של הרצל, מה הוא רצה לעשות פה. בנו אנס, היה נוצרי. אנס, כומר. החזון שלו היה בכלל להפוך אותנו לברית חדשה, ותנחשו מה קרה, מגולחים בצדדים, מקועקעים, כמו שהם, כמו אירופאים. הנה, כל הדור שלי עם שרוולים, כולם מקועקעים, כולם הולכים לפני חתונה עם נשים, הוא הצליח, אבל התעוררנו בדקה 99. אבל תראה מה קרה, הוא קטע את הזרע שלו, אין לו המשכיות. אין. זה מה שאני אומר לכל משתפי הפעולה היום, השוטרים, שבסך הכל יוצאים להתפרנס, אני מבין את זה, כל אחד רוצה להאכיל את ילדיו ולדאוג לביתו, כל אחד רוצה לעשות למבצרו, אבל עוד פעם, זה נקרא שיתוף פעולה, בטח ובטח שזה כל כך זועק החוצה, ואם תמשיכו לשתף פעולה, אני כמעט כל שידור קורא לכל אנשי הממסד, כל מי שעובד ציבור, תחזור הביתה. תחזור הביתה. הנה, לעם עצמו אין משכורות, הוא לא מתפרנס כבר שנה, לא יקרה כלום, גם אתם לא תתפרנסו איזה שנה, ובשביל האחדות של עם ישראל. אני אספר לכם משהו, גם אתם לא תהיו רעבים, למה אנחנו בעלי החקלאות ואנחנו בעלי הלולים, אז ברגע שתהיו רעבים וכקבוצה אחת נהיה כקהילה אחת, אתה תדאג להביא לי ביצים בבוקר וחלב, אף אחד פה לא ירעב. האוכל גדל באדמה, הוא לא של הממשלה, התרנגול לא של הממשלה, הפרה לא של הממשלה, הם רוצים שזה יהיה שלהם, הם משתלטים על כל הדברים האלה. אבל אף יהודי ואף אדם ואף בן אדם פה לא אמור להיות רעב אם נדאג אחד לשני. וגם העמותה שלנו פועלת למען האחדות הזאת שאף יהודי, אף אדם, לא משנה הלאום שלו, הצבע שלו, הדת שלו, קודם כל שלא ירעב, כבוד מינימלי לאדם. כמו שאנחנו הולכים לגן חיות ויש להם אוכל, את הבסיס, לגן חיות יש אוכל, לנו לא יהיה אוכל. לנו, לבני האדם שהבנים שלו, שהאוכל הוא בחינם. דוד, יש מצב שאנחנו נזכה לראות אותך כל שבוע, זה תוכנית קבועה ככה? בטח, זה החלום שלי, להעיר, שיתעוררו, אני לא מחפש לא תהילה, אמרתי זה, לא מחפש כסף, לא מחפש כלום. לא, פה כן, פה מחפשים רק תהילה. אני לא מחפש תהילה, אני מוכן לשים מסכה על הפרצוף שלי שלא ידעו מי אני בכלל. רק מה? שהמטרה שלנו... אתה בחור כזה יפה, אתה תסתיר את הפרצוף שלך. אם זה מה שצריך להיות. עד שזכינו. אם זה מה שצריך להיות כדי שלא יגידו שאנחנו מחפשים תהילה וכסף וכאלה ואתם גנבים ואתם כמו האלה בממשלה, לא, אנחנו לא מחפשים לא תהילה, לא כסף, אנחנו מחפשים שהילדים שלי, הילדה שלי, אליה קדם, והבן היפה שלו יגדלו כאן ללא הפחדה, אימה, השחתת הגוף, השחתת הנפש, ללא כדורים, ללא ציפרלקסים, ללא חומצות, ללא התנותים של מסכים. חבר'ה, נולדנו בתור 90. מישהו ידע מה זה הדבר הזה בכלל? אף אחד. היינו יוצאים החוץ, אוספים קרשים, נהנים, הולכים לים. היום אני יושב בארוחות משפחתיות, 80 אנשים ככה. זה החיים, להיות דבוק למסך הזה. אני אגיד לכם למה אני משתמש היום בזה. אני משתמש בפלטפורמות שלהם, שהם יצרו כדי להעיר אתכם חזרה מהאבדון הזה ומההתמכרות הרעה הזאת. סיגריות, סמים, אלכוהול, כדורים, נשים. כמה שתרצו עוד לא תתמלאו פה. אני אומר לכם את זה בלב שלם. זו התמכרות שלא נגמרת. ואתם יכולים לקטוע אותה בזכות האהבה, בזכות אחדות, בזכות רצון. להגיד, אני לא רוצה את זה יותר. לא מעניין. אני רוצה שהילדים שלי יקומו בבוקר, יקטפו פרחים כמו פעם, יריחו. לא צריך לכתוב? ללטף, לשמוע את הציוצים בבוקר בלי 500 שקל, 20,000 שקל. לאן הגענו?
לנשום אוויר עולה לי כסף. לאן שהובילו את העם הזה. אנחנו נהיה כאן, תועה את הדבר הזה. שמע, זה קרוב, דוד, זה קרוב. אני מרגיש את העם, אני מרגיש את האחדות, לא בקטע יומרני של אני יודע, אני מרגיש, אני יודע שאני מרגיש. אנחנו כאן שנינו יושבים פה ומדברים, כי שנינו מרגישים את אותה הרגשה. מה היה הסיכוי שניפגש בכלל? אני אספר לך עוד משהו, אם הייתי חושב את המחשבה הזאת בגיל 18-19, אומרים בטח התפלפ לו הראש, ממסד, עם דו-סקלים, זה. ברוך השם אני לא לבד, ויש איתי עוד מיליונים. והיום אני מבין שאת כל המערכת הזאת יצרו להשתיק אתכם, שמי שיגלה את האמת, יאללה זריקות בטוסיק, מי שיגלה את האמת, עוד כדורים ועוד כדורים ועוד כדורים ועוד כדורים, ואז אתה רואה אותם עם ריר, ככה לא מצליחים ללכת. אנחנו לא רוצים, אנחנו לא רוצים שיהיה רצח נפש לעם, זה פשוט להרוס, להרוג במכוון. אין לזה מילה אחרת, לתת לכם לשתות חומצה ולמנגל לכם אגזוזים של סיגריות כל היום. מחברים לכם אגזוז לפה של סיגריה, ואומרים לך תשים על זה מסכה גם שלא תנשום. אני לא יודע איך אתם לא רואים את זה, כאילו, אין פה אותו טלוויזיה, אותו שידור, באותו סרט שאומרים לך כמה יפה הקוקה קולה עם המפורסם הזה עם הקוביות, גם את הסיגריה, פתאום אומרים לך גם שמסכה זה ימין ומגניב. השם, שים על זה מסכה, אתה תמוד יותר מהר. כן. תזריף את המוות שלך, אנחנו לא רוצים אותך פה. ככה זה עובד. אתה לא רשאי לחיות כאן, אנחנו מחליטים מי יחיה ומי לא. אתם הורסים את היד אלוקית, אתם הורסים את החיים שאמורים לחיות אותם. בן אדם בא לעשות פה תיקון, אין תיקון. יש מה שהממשלה מכתיבה לך. אתה לא עושה תואר? זה סתם, פוש. לא מגיע לו להתחתן. אתה לא מסיים 12 שנות לימוד, עבריין. אבל מי רוצה להיות במערכת שלכם? כדי להיות במערכת... אין לך ברירה? אין לך ברירה? לי אמרו יותר גרוע, אמרו לי אמא שלי אם את לא נותנת לו רטלין או קונצרטה, בגיל 14 סגרו לי את השער של הכניסה. למה? כי הם ידעו שאני לא חלק מהממסד הזה. מגיל קטן לא הצלחתי להתחבר לשקר הזה, והם רצו לחבר אותי אליו בכוח, בכדורים. ברוך השם, אמא לא נתנה לי כדורים. הגעתי לצבא, וגם שם ראיתי שקר. וגם משם הלכתי, כי ראיתי שכל הממסד הזה הוא פשוט שקרי. שקרי. אתה רוצה להיות איתנו? כדורים. למה? אתה רוצה להיות איתנו? חיסונים. למה? מי החליט לי שאתם צריכים לכפות עליי חיסון? מי החליט לי שאתם צריכים לגעת לי בגוף הפרטי שלי ולהזריק לי לו דברים ולהאכיל אותי בחרא? זה הגוף שלי הפרטי. זה הגוף שלי הפרטי, אתם לא יכולים לעשות את זה. תצאו מהשננות הזאת, אתם לא לבריאות, זה לטובת הבריאות. אם הייתם לטובתנו ממזמן לא היה זיהום אוויר של רכבים, ממזמן לא היה סיגריות, ממזמן לא הייתה חומצה, ממזמן לא היה את כל השומנים באוכל, ממזמן לא היה, אם הייתם באמת דואגים לנו. רק מתי הם נזכרו? ב-2020 הם שמים לך איזו הצהרה של אדום. אחרי 50 שנה, 80 שנה שהם יקרו אותנו לכל החרא, עכשיו הם החליטו שלא נדע איזה סיגריות אנחנו קונים. פתאום שמים לנו סימנים של הצהרה, איפה יש סוכר גבוה. איפה הייתם 90 שנה? איפה הייתם כל הזמן הזה? לייצר את הרעם. לא, סיימו לייצר את זה. עכשיו הם ידעו שאנחנו יודעים שהאוכל שלהם רעל, לא, אנחנו נאורים. אנחנו מזהירים אותך שאתה אוכל עכשיו רעל, אבל מה? תשים מסכה. תפלוט על עצמך חמצן דו-חמצני, פחמן דו-חמצני, ומזרז את התאים הסרטניים שלך לגדול. הסמרטוט הזה מלא בחיידקים. החיידקים האלה גורמים לך למחלות. אתה מגיע לבית חולים, אומרים לך קורונה, מחברים אותך לפונת הנשמה, וקדיש. קדיש, הם הבינו פעם, לא, הם לא ראו ממטר, שרפו אנשים, גזים, מקלחות, היום הם יותר נאורים, הם עושים את זה בצורה יותר מתוחכמת, שלא נשים לב. אבל שמנו לב, אנחנו כבר רואים, על מי אתם שקרים בטלוויזיה, על מי אתם חרטטים, את מי אתם מרמים, על מי ההמשך צביעות הזאת. אתם אומרים בחדשות סדר עולמי חדש, אתם אומרים צ'יפים, אתם שמתם באור עקיבא עכשיו מצלמות לזיהוי מי שם מסכה ומי לא. מה זה הדיקטטורה הזאת? מה זה הדבר הזה בכלל? אם אני ארצה לשמר לעצמי ושמרתם את נפשותיכם לכם, אני מעצמי מרצוני, לא יצא מהבית אם אני מפחד מקורונה. זה פוגע באנשים שיש להם מערכת בריאות חיסונית חלשה, מערכת חיסונית חלשה. שימו אותם בסגר. למה להשמיט כלכלה שלמה? התשובה היא כי אתם רוצים להחליף מטבע. אתם לא מספרים את האמת. אתם אומרים שכאילו
אתם לטובתנו, אבל אתם מחליפים מטבע, אתם מחליפים מנגנון. באום אתם מפרסמים את זה, אז מה אתם מנסים לעשות כאילו? להוציא גם אנשים מטורפים, כאילו אתם מפרסמים שהולך להיות סדר עולמי חדש, לא, קונספירציה. מה קונספירציה? אתה אומר את זה בחדשות. שעת כושר לכונן סדר עולמי חדש. לא אני אמרתי את זה, גול השיער אמר את זה. אני אמר את זה, אני החלטתי את זה. הוא אומר את זה כל 10 דקות שלו, הוא, אובמה, כל מנהיג שיש לו 2 דקות מול הטלוויזיה, אוכלי חינם האלה, שעת כושר לכונן סדר עולמי חדש. תגיד לי חבר, שאלת את האזרחים שמשלמים לך את המשכורת, אנחנו משלמים לך ולבן שלך שמסית בינינו ומפלג בינינו כל היום, אנחנו נותנים לכם את האוכל על השולחן, ואתה אומר לנו שאנחנו הבעיה. אנחנו הבעיה שלנו. ואתה משלם על זה. ואני משלם לנו. זה נקרא כבר ליהנות, להיות סדיסט. זה כבר, אחי, יש אישה שמקבלת מכות, קוראים לזה איזה תסמונת, שטוקלם, לא יודע. תסמונת, יש תסמונת כזאת שאתם כבר מרוב שאתם רגילים לאינוס, אתם מפחדים שהאינוס יעזוב אתכם, כי אתם כבר, אוי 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 מה יקרה ומה ילך. הוא עשה שלום עם האמירויות, איזה שלום? מחר מטוסים, מחר צוללות. איזה בן אדם נאור יודע שמניה הולכת לעלות בעוד מספר שנים, מביא אותו ואת החברים שלו לקנות מניות? מה זה, ביזנס משפחתי הממשלה הזאת? העם מאשר, אז זה קורה. העם לא רואה, מתייחים לו, מספרים לו. הם יודעים. יש לך את ליכוד, שכל הליכוד מקבל משכורות 35... לא קשור לפוליטיקה. לפוליטיקה אין קשר. עם כסף, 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 כסף. הם קונים את הקולות שלהם בכסף, וגם אלה שקוראים לך קונספירטור, אלה אנשים שמקבלים עכשיו כסף. בסדר, שיהיו בריאים. הקדוש ברוך הוא יעשה איתם סדר, הם לא יהיו בריאים, בטוח בריאים לא יהיו. אם הם לא יהיו, ואני גם מאחל בלב שלם לכל הרשעים שבריאות לא יהיה לכם. אחרי מה שגרמתם לנו לסבול, לילדים שלנו ולדורות שלנו ולדורות מאחרי, וכל הלוחמים שמתו בצה"ל, וכל האנשים שהאימהות שעברו את הסבל הזה, של לאבד בן ולאבד ילדה ופיגועים, ואת כל מה שעשיתם, אלוקים גדול, והוא ממתין ומחכה. כל רשע ורשע ישלם את המחיר, ובנימה זאת אני אומר לכם, לא צריך לגדל פאות, לא צריך לגדל סכן, לא צריך לשים כיפה. צריכים להתחזק בדרך שלכם ולפי איך שאתם רואים. לא בכפייה ולא ממקום של אתה לא שומר שבת? צריך לגדל ילדים. מחדש. משפחות וילדים. משפחות עם אהבה. כן, טוטלי. אהבה. טוב, תשמע דוד, אתה תכין את עצמך, כי יהיה פה מכתב. אני לוקח אותך לפעם בשבוע. בלי נדר, תיתן לנו את הכוח. תרשום לנו רצפט. אנחנו נדבר על זה גם, איך אנחנו נעשה את הפרוצדורה, שתוכל אם אתה רוצה. הרצון שלי וגם אם לא. אין הרצון. אבל אם תרצה. זה לא בכפייה. החזון שלי לטוב הוא רק בכפייה. כי הטוב הוא חייב לעשות פה, גם אם אני אצטרך להוריד מעצמי שעות שינה, וגם אם אני אקבל מכות, או גם אם לא יודע מה יקרה. החזון שנתאחד ושישבו כאן עוד 8 אנשים כמו דוד עם רצון גדול, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד יתחזק, וכל אחד יהיה הפה של אותו אזרח שמפחד לדבר. אותו בן ישראל, בני ישראל, עם ישראל, אותו עם ישראל. אנחנו לא אזרחים, אנחנו בני ישראל. אני קורא לעצמנו בבני ועם, אומרים לי אנחנו עם, אומרים לי חזרת 3,000 שנה. טוב מאוד, טוב, אל תתקדם, אל תשדרג גרסה. זה מה שאני רוצה, לחזור לשבטים, לחזור שיהיה פה כל חלק וחלק, ידע מה הוא עושה פה, שכל שבט, כל עיר, תדע לייצר את המזון שלה ותעשה סחר חילופין, ללא חומריות וללא שליטה. ככה בכיף, באהבה, זה הכיף. דוד, אני רוצה להודות לך. אני מודה לכם מקרב לב שנתתם לי את הבמה הזאת לדבר. ממש, אבל רוצה להודות לך. אנחנו נעלה גם את שצקי, אלכסנדר שצקי רוצה להגיד כמה מילים. חבר, תותח שהוא חלק מה... כן, אתה ממליץ עליו? אתה ממליץ עליו? קליינט טוב, בוא נגיד ככה, קליינט טוב של הטוב, של האור. עכשיו חיבוק? תודה שבאת, אחי. תודה רבה לכם. אתה פה תהיה פעם בשבוע. תשתדלו, תשתדלו. אמן, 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 שייתן לנו את הכוח. תודה רבה. מה כבר נותן לנו מלבד לאחד את העם הזה? כאילו, אני לא יודע. אני לא מוצא שום משמעות מלבד
הסלוגן הזה, אני לא יודע אם רואים את זה. לא יודע אם רואים את זה. בוא, תעבור, מה אתה, אלכסנדר? רואים טוב את הסלוגן? מצוין. כן, רואים? רק מה, אם אפשר להצמיד אותך רגע אליי, ככה רואים יותר טוב. רואים? בוא, שב, שצקי. מה המצב? מה חדש בגזרת ה... תתקרב, למה אתה כאילו... אני לא נושק. אתה לא, אני כן. אה. קראו לי מסוכן. מי קרא לך מסוכן? ראיתי את המסמך. בדיוק. גיא, אח שלי היקר, ביצע את... לא כזה יקר, אני במבצע לקראת החורף. לא רוצה מבצעים, אתה היקר בלב. לקראת החורף אני במבצעים. לכן הוא עשה שידור שביקשתי ממנו שיראה לכם מה עשו לי. כן. פיטרו אותי להזכירכם, ובמכתב הפיטורים קראו לי מסוכן, מתבטא, מאיים. אתה מסכים איתם? לא. בטוח? תראה, דברים שהם מייחסים לי מסוכנים עבור הממסד. גם אני מסוכן בשביל הממסד. ואני לא מתרגש. אתה מבסוט אבל שיצאת מהעבודה? בגדול כן, חבר'ה, אתם זוכרים שקראו לי בהתחלה נרקומן הכסף. הערוץ המפורק שלי של היום, חלמתי כל חיי לצאת מתלות נוראית שכולנו סובלים ממנו. יש לה כל מיני שמות, עגל הזהב, כסף, פרנויס, תקראו לזה איך שאתם רוצים. אני קורא לזה סמים, נרקוטיקס. כי אם יש דבר שגורם לתלות מוחלטת מלאה... רגע, שואלים, בלוס ג'וני שואל מי זה הם? הוא צודק, אני חייב לפרט. הם, שאני מדבר, זה לא בדיוק המעסיק שלי לשעבר, זה צד שלישי. מקודם, קצת לפני שעשו לי את התרגיל המסריח, כמו שאני קורא לו, עם הפיטורים הבלתי חוקיים, ותפרו לי תיק פלילי על התבטאויותיי. כרגע החקירה מתנהלת והתיק נע בין משטרה לשב"כ. מייחסים לי 3 דברים. 1, איזושהי אישה שמעה אותי מתבטא לגבי ראש הממשלה של מדינת ישראל. וטוענת שקראתי לו קאפו, וטוענת שאמרתי שצריך למצות איתו את הדין. דבר שני שמיוחס לי באותה חקירה זה אי ציות לנוהלי קורונה, אי הסכמה לעטות מסכה בזמן עבודה ומחוץ מהעבודה, עידוד אי עטיית מסכות, וכמובן סירוב לקיים את אותם ההוראות. דבר שלישי שככל הנראה רומזים לי, כי כרגע אין לזה ביטוי רשמי, אבל נשאלתי בזמן חקירה האם קראתי למרד. מרד כנגד משטר הקיים. שאלתי כנגד. אם לכן אני מעודד התנגדות לקורונה, וזה אמיתי, אני לא מתחמק מזה. אמיתי, אני נגד נועלים, אני נגד חוקי השואה, אני לא מתכוון להתחסן, אני לא מתכוון לציית, זה אמיתי, תייחסו לי את זה, זה בסדר. אבל לייחס לי משהו שלא קרה לי, משהו שלא עשיתי, קצת מוגזם. ויש לי את כל הסיבות להניח, לחשוב שככל הנראה, המצב שלי עם התיק פלילי הפתוח על התבטאויותיי ומסוכנותיי, הוא מוזמן על ידי המעסיק שלי, חברת שחף אבטחה. חברת שחף אבטחה, כמו ככל הנראה כלל חברות אבטחה בארץ, מורכבות מכוחות ביטחון לשעבר.
זה יכולים להיות קציני משטרה בכירים, זה יכולים להיות אנשי שב"כ בכירים ופחות בכירים, פנסיונרים במרכאות למיניהם, ולא רק פנסיונרים. כמו שהבנתם, מייחסים לי דברים שכן עשיתי ולא עשיתי. אני כן עודדתי אנשים לא להאמין בשקר, ועשיתי את זה בפומבי ואני לא מתחרה על כך. מתחרט. לא מתחרה, תודה. אבל יש, כאילו, אמרתי פה ששלושה דברים מייחסים לי. 2, אחד זה קריאות למרד, ועידוד אי עטיית מסכות ואי ציות לנוהלי קורונה. וזה נכון, לא נשקר. אבל מייחסים לי משהו שלא עשיתי. מה? איומים על חיי ראש הממשלה ואשתו. לא התקשרתי לראש הממשלה ולא איימתי. לא הקמתי מחתרת כלשהי בשביל לפגוע בראש הממשלה. לא. אם אתם כוחות הביטחון העיקריים חושבים באמת שאותו בן אדם שיושב פה זאת הבעיה, אז אני מבסוט. אני שמח להיות הבעיה שלו. אבל אם תחפרו לעומק, אתם תבינו שכל מה שאתם מייחסים לי, אני יכול לייחס לכל אחד מכם, לכוחות הביטחון. בסופו של דבר, גיא, אני מניח שהולכים לתפור לי תיק פלילי, ברמות כאלה ואחרות, אינני יכול לדעת מה עתיד לבוא. אין לי כרגע עורך דין שמייצג אותי בנושא. אני כבר יכול לבשר לך. כן. אני כבר יכול לבשר לך קבל עם ועדה. אני התייעצתי עם כמה עורכי דין פליליים מהשורה הראשונה בארץ. שאני מכיר באופן אישי. והם אמרו, גיא, כל מה שתצטרך, אז אל תרגיש לרגע אתה לבד. כמו שלא הלכת לבד לתחנת המשטרה וקיבלת איזשהו ליווי. תכף אני אתייחס לזה במיוחד. ודאגנו לליווי ולא השארנו אותך לבד. עם ישראל לא יישאר לבד, לא יצעד לבד, הוא לא יצעד לבד. אנחנו לא עושים שום צעדת מוות, אנחנו לא עושים שום צעדה בה העם הזה יפחד. אם הוא ייכנס לחדרי חקירות, הוא יצא מחדרי חקירות. אם ינסו להכניס אותו לכלא, אנחנו נוציא אותו מהכלא בכוח אם צריך. בכוח, אני אומר. אם יכניסו מישהו מישראל בכוח שלו, רק מזה שאתם יכולים, או חוקי לכם להכניס מישהו לכלא, אנחנו נדאג להוציא אותו החוצה. הוא יצא. ובסופו של יום, אתם אותם פושעים, ואני קורא לכם פושעים, כי אתם פושעים אמיתיים. אז אתם הפושעים, הרוצחי נשמות, נפשות, קודם כל. לא יעזור לכם. לבורא יש עיניים. אני רוצה להתייחס אבל לכמה דברים טובים במקרה שלי ברשותכם. בטח. חבר'ה, באמת, אנחנו פה ברדיו אקטיבי הפכנו להיות קהילה. משהו שמתבטא בעשייה. באמת, חטפו אותי באמצע הרחוב שוטרים, כשהייתי בין פיג'מה וכפכפים. והובלתי לתחנת משטרה בתור מעוכב, לא עצור. ללא כאילו מושג מה רוצים מהחיים שלי. לא אותם השוטרים שבאו לעשות לי אמבוש. ולא, אף אחד לא ידע להסביר לי למה ככה מתנהגים אליי. לכן פניתי לגיא, לאחי היקר, ואמרתי לו, תשמע, המצב הוא כזה. כמו שאתם שמעתם. ואיש יקר, מאוד יקר, אני מאוד מודה לו, שאול, אם לא אתה, לי היה הרבה יותר קשה. בא אליי בן אדם מקרב צופי הערוץ, אני מבין. כן. שהוא עורך דין. מקהילת הערוץ. מקהילת הערוץ, סליחה. ובחינם, בלי כלום, פשוט עזב את כל ענייניו, הוא לא מכיר אותי בשיט. לא, הוא ראה את השידורים, לא מעבר לזה. בסך הכל התקשרתי אליו, אמרתי לו מי אני ובאיזה מצב אני, בן אדם בערב זה היה,
קם ועוזב ובא אליי לתוך תחנת משטרה. מנחה אותי, בודק, ואז מתברר כל העניין שאני כבר סיפרתי. לכן אני מודה מאוד לגיא, לכל המשפחה שלי שזה רדיואקטיבי, אתם הצופים היקרים. אבל המצב שלי הוא בדיוק מה שסיפרתי לכם. מה אומר גיא טל? שהעם בדרך לאחדות. העם בדרך לאחדות מאוד גדולה. אני לא חושב שיהיה ממסד שיוכל לעמוד בעוצמת האהבה הזאת, בעוצמת הערבות ההדדית שהולכת להיות. זה הולך להכות כמו צונאמי של אהבה, של קבלה, של נתינה, של אהבת חינם, של אין, לא יהיה שום דבר שיוכל לעמוד מול זה. אלכסנדר, אני אומר לך את זה, אני מרגיש את זה. אני יודע, זה בדיוק. מתהפך. לא היה לי לא פחד, לא כלום, פשוט מגעיל. מגעיל, כי מובילים אותך, אתה לא יודע למה. מעכבים אותך, אתה לא יודע למה, אתה בפיג'מה וכפכפים. זה מגעיל. זה מסריח. קראו לי לצאת החוצה בשביל למסור לי איזה צו. אז יצאתי עם כפכפים. ככה אתם עושים לבני עם ישראל, רק בגלל שמישהו אמר אי שם איפשהו, ואני ארמוז לכם משהו. בין המתלוננים עליי, ככל הנראה קיים שוטר בתפקיד. אני עוד לא רוצה לחשוף אותו, אבל לי יש את כל הסיבות לחשוד שזה בדיוק הבן אדם שביצע את אותה הזממה, זימן אותה. יכול להיות, אנחנו בקרוב נגלה אותו. אגב, אם אתה צופה במקרה בשידור, שמך ידוע לפחות ל50 איש, אז גם אם יקרה משהו, יש לנו כבר עליך גם דברים, הכל בסדר. אנחנו לא פריירים. הוא הכל. כל מה שיש לי. עם יקר שלי, הוא אוהב אותך. אנחנו לא פרייר. כל מי שינסה לגעת באחד מבני ישראל, יש לנו כל החומרים עליו, כל מה שצריך. לא משנה במי תחליטו לפגוע או להוריד. העם הזה הוא גדול מסך חלקיו. עוד משהו? כן. חשוב לציין. משהו קטן, גם זו? גם זו, זה אפילו לא משהו קטן. אוקיי. לא שווה התייחסות. אוקיי. אתם זוכרים מהדורת הבבונים פרק 2 שהנגשתי פה בבמה הזאת, דיברתי על הבונים החופשיים מחיפה. כן. מסתבר גיא שאני חשפתי את הלקוחות של החברה שבה עבדתי. וואלה. וואלה. הם מממנים את הם מבטיחים אותם. זה העניין. Follow the money. Now follow me. Follow the rabbit and find the rabbit hole. לאן הוא מגיע? וכל האמת נמצאת שם, חברים. אני משתדל לאחרונה, אני משתדל פחות לדבר על השקר ויותר לדבר על האמת עצמה. על הדברים האמיתיים, איך הדברים כן. זאת אומרת, אני שם את השקר מול האמת. ואז אני מתחיל להנגיש את הידע של האמת עצמה. זאת אומרת, לא מספיק להגיד, זה השקר, אלא לבוא ולהגיד, זה מה שניסו להסתיר עם השקר. ופה אני חושב שאתם תהיו מופתעים. אני אחרי השידור הזה אעשה עוד שידור, בשעה 8 אני אעלה לשידור נוסף, ואני אעשה לכם עוד שידור עם עוד כמה דברים. פשוט היה לי חשוב, אלכסנדר וגם דוד היקר, וגם מיכל היקרה, הם רצו לדבר אליכם, וברור. אני חושב שמה שהם מסרו היום, גם מיכל, גם דוד, זה היו שתי שדרנים. שדרנים לחלוטין. שדרנים, מוכנים, באים עם אמת, באים מדברים אליכם. אז ראיתם שתי גיבורים היום, וזה לא אני, זה מיכל ודוד. שתי שמות מיכל זה אישה יחידה. מהתנ"ך. מיכל זה אישה יחידה, חברים, בחיפה. ותאמינו לי שאני מסתובב הרבה, ואני רואה המון. איך הכרת אותה? אני הייתי אותו מאבטח בכרמלית חיפה. כן. שהייתי בהפסקה עם עוד חבר שבעמדה. בדיוק מגיעה
בחורה שעוד לא הכרתי, עכשיו ראיתם את מיכל. אני רגיל שמגיעים אליי כבשים. כן, אני אישית עומד, הייתה לי מסכה פה, כתוב עליה, המסכה הזאת בכפייה, אין מגיפה. זה אגב גם משהו שמיוחס לי בחקירה. אבל בפנים שלי הייתה כאן. כן, התפרנסתי, הייתי חצי כבש. אני נרקומן, של כסף. לכן עבדתי. ובא אליי מיכל, לא ידעתי שזאת מיכל, בא אליי איזושהי בחורה. החבר שלי, המאבטח, מכוון לה את המד כדי למדוד לחום, היא בעדינות ככה מורידה לו את היד, ואומרת לא, אתה לא תעשה את זה לא לי ולא לילד שלי. עכשיו גם אני, גם אותו חבר, אנחנו בסך הכל מיניונסים בתפקיד, אבל את האמת אנו יודעים. ובמהלך היום אתה לא צופה בבן אדם אחד שיעשה לך. אחד. ועוברים דרכי 1,000 פלוס אנשים במשמרת. וזו הבחורה שהגיעה ואמרה לי, אתם לא. אז עצרנו. קודם כל, כן, בסוף אם היא רצה להיכנס אין בעיה. אבל כל כך נדהמתי לראות אחרי 2 סגרים, אחרי טירוף וכל השקר, אישה רגילה עם ילד שלא מפחדת מאותו מאבטח ומאותם נועלים. ויודעת להסביר את עצמה, ואין דרך לעצור. אז הבאתי אותה היום לפה. מדהים. ככה הכרתי. מדהים. קצקי, תשמע, שוב פעם אל תדעת, אתה לא לבד. ודבר נוסף, תודה שהבאת לנו את דוד היקר ואת מיכל היקרה. תודה למורות. אני חושב שהחכמנו כמה, אני אשאיר כמובן בלינק את הדפים שדיברנו עליהם, וזהו, להיום נראה לי שעשינו את שלנו. היינו פה ונשאר. היינו פה? היינו פה.